טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בחנוכה ונעשה שיעור מגוון, גם קצת על חנוכה, גם קצת על הנושא שבחרנו בינו לבינה, דברים חשובים שמועילים לחיי היומיום. גם אנחנו ננצל את זה, לעשות את זה מעין חנוכת בית כאן. הבנתי שזה, אוקיי, אז זה ברכה. קודם כל העניין של חנוכת בית זה דבר חשוב מאוד, שמי שלא עשה חנוכת בית, אפילו אחרי כמה שנים מומלץ לו לעשות, כיוון שהדברי תורה שעושים על דעת שחונכים את הבית, לומדים את זה מבית המקדש, שחנכו את בית המקדש, אז ראו שעשו מסיבה גדולה, שלמה המלך שחט, בכל הארץ שחטו כבשים, עשיתי חשבון במעל 100 מיליון דולר, אם זה היה היום, עלות הכבשים והפרים ששחטו, תראו זה בהפטרה של סוכות, עשרות אלפים, זה היה מגיע להיום ל-100 מיליון דולר, עלות של כבשים ופרות, כדי לחנוך את בית המקדש. כמובן, בית לא צריך לבזבז הרבה כסף, עושים קצת כיבוד וכו'. עניין, עיקר העניין זה שעושים את זה, אז זה מוציא את האנרגיה השלילית שיש בבית. במיוחד, אם גרו כאן גויים, אבל לא סתם גויים, גויים עובדי אלילים. מי אלה הגויים העובדי אלילים? בעיקר הסינים, יפנים, קוריאנים, תאילנדים, הודים. אלה הגויים הכי מסוכנים שיש. יותר מהערבים ואחרים. נוצרים זה קצת פחות, אבל עדיין הם עובדי עבודה זרה, ויש להם כל מיני פסלים, וזה מביא תרומה לבית. הערבים זה פחות בעיה, כי הם לא עובדי אלילים, אבל זה מוציא את האנרגיה השלילית של כל העבירות שהם עשו, כי מבחינתם הם חושבים שהם עושים מצוות, אבל הקדוש ברוך הוא לא סובל אלילים. לכן כל הצלבים האלה, כל הפסלים, כל הבודות שהם שמים וכולי, אז זה רק מזכיר לי שלפני 17 שנה, שהייתי נשוי טרי, אני חושב. אז יש כאן איזה בחור אליסף. אני חושב שהוא עדיין גר כאן בקווינס. כן, אליסף קוראים לו. הוא אמר לי, מצאתי לך דירה. אז גרנו במנהטן, אשתי ואני. אמר לי, מצאתי לך דירה פה בקווינס וזה וכו'. אז אמרתי לו, אוקיי, איפה? לקח אותי לאיזה קואה פה, לא יודע, בצד השני של מיינסטריט. אנחנו פותח לנו איזה אדם את הדלת, ואני רואה איזה הודי לבוש בחלוק לבן. איך שראיתי אותו, נכנסנו שני צעדים לתוך הדירה, לא שאני איזה איש קדוש או משהו, רחוק מזה, אבל אפילו אני הרגשתי את הטומאה בבית. אמרתי לו, נראה לי המקום הזה סופר טמא, לא בשבילי. הוא אומר לי, למה, מה, הם יצאו, זהו, נכנסים לחדר, לא יודע איך פתאום בא לי לשאול את ההודי, בחיים לא הייתי מעיז לשאול אף אדם אם אפשר לפתוח את הארון, והחדר שינה. אני אומר לו, אפשר לפתוח את הארון? ההודי מסתכל עליי, הוא אומר לי, יש. הלכתי את הארון, ההודי השתחווה, ואני והוא קיבלנו הלם. יש לו את הבודה שלו בתוך הזה, עם כסף ופרחים, ואיך שראה את הפסל שלו התחיל להשתחוות. מהר ברחנו משם. אז זו דוגמה, שאת נאמר לא היינו יודעים. נגיד, הוא היה יוצא מהדירה, היה מזכיר לנו איזה סוחר נדלן, נכנסים למקום, יכולים לסבול שם 20 שנה, ולא יודעים למה. בגלל שהרמח"ל כותב מפורש, שהוא אחד מגדולי המקופלים בהיסטוריה, שהעבירות שאנשים עושים בבית, או ליד כל מיני דברים חומריים, משפיע על החומר. והיום זה כבר מוכח מדעית גם. יש כל מיני מחקרים שיש איזה, יש לי בהרצאה של תורה ומדע מספר 2, בוויבסייט שלי, הוכחות, פרופסור יפני מוכיח, שהמים שמקפיאים אותם ב-270 מינוס, אז הם נותנים כל מיני צורות סימטריות, כמו יעלומים, זה נראה ממש כמו יעלומים, סיכות, כל מיני מאוינים, כל מיני צורות מדהימות. אבל זה רק שמדברים לידם דברים חיוביים. אם מקללים לידם, כל הצירות הסימטריות נהרסות. מחקר מדעי, הוא מראה לך שחור על גבי לבן. בעקבות המחקר שלו, יש איזה סטודנט באוניברסיטת בר אילן, קוראים לו תומר אביאב. סטודנט ישראלי, הוא שמע את המחקר הזה, הוא יודע קצת יהדות, אז הוא החליט לעשות ניסיון משלו, לקח נבטים של שווית, שם אותם על צמר גפן עם מים, הכניס אותם לחדר, ושם 10 אנשים שיקראו תהילים כל היום. זה היה המחקר. שבועיים תהילים קוראים כל היום. הכניס נבטים בחדר, כל היום מקללים. חדר השני מקללים, החדר הזה כל היום תהילים. עכשיו, אלה שבחדר שלמדו תהילים, פרסם מחקר מדעי, אי אפשר להתווכח עם זה. מחקר מוכח. במקום שקראו תהילים, הנבטים גדלו גבוה, יפה, פורה, ממש מדהים. במקום שקיללו כל היום, הכל יצא עקום, מצ'וקמק, ממש משפיע על החומר. מכאן רואים שהמצוות והעבירות שאדם עושה, מקדשות את החומר. דרך אגב,
הרבה יהודים, אפילו דתיים, אם שואלים אותם מה כל העניין הרוחני, אז הם אומרים איזה הוא הגיבור הכובש את יצרו. התכלית שבחיים שאדם יתגבר על יצריו, שיהיה צדיק, כי אם היצרים יכניעו אותו, ממילא הוא יהיה רשע. אבל יש מדרגה יותר גבוהה מזה. הלוואי שנגיע למדרגה שנכבוש את היצר, אבל יש מדרגה שנקרא לקדש את החומר, שזה מדרגה יותר קשה. זאת אומרת שהאדם, לא רק שהוא יתגבר על התאוות, אלא הוא יגיע למצב שכל התאוות והעניינים של העולם הזה, הוא יגיע למדרגה שהוא יקדש אותם. זה מה שכתוב, קדש עצמך במותר לך. זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. וזה גם המדרגה שהכי קשה להגיע אליה. כי האדם יכול להיות, אחרי שהוא נלחם בעצמו והוא לומד הרבה מוסר, אז הוא מתגבר על התאוות. אבל להגיע למציאות שהאדם ייקח את כל השלילי שבעולם ויקדש את החומר ויהפוך את זה לחיובי, זה מדרגה יותר קשה. בכל אופן, אז חנוכת בית מתאר את הבית מכל התאומה שהייתה בבית. במיוחד, אם זה new construction. אז new construction, לא גר שם אף אחד. לא מדבר שחידשו את הבית. להפך, זה טוב. עם סיידים וזה, זה מוציא. אני מדבר שבנו עכשיו מכלום. בית חדש, רק בנו אותו. זה הכי מסוכן. למה? כי באמת... סיפרו על הרוחות שהיו שם. בדיוק. כי לא היה מזוזות בבית תקופה של כמה חודשים. היה כבר את הפריים, היה דלתות, אבל לא היה מזוזות. ויש כל מיני כוחות רוחניים שליליים בעולם, שאנחנו לא רואים אותם. הזוהר אומר, אם הייתה לעין רשות לראות מה יש בחלל האוויר, האדם היה משתגע ברגע. רק ממה שהוא רואה. אבל יש אנשים שדרך אגב כן רואים את זה. ויש אנשים שגם בהשפעה של סמים רואים את זה. מה שהמוח לא יכול לראות רגיל, בהשפעה מסוימת הם רואים דברים. יש אנשים שטבעי רואים את זה. יהודים, גויים, כל הזמן אני מכיר אותם במשך השנים, שהם רואים דברים והם מתארים דברים מדהימים. אני הכרתי פה איזה בחורה, אף פעם לא הפגשתי את הפנים בפנים, אבל זה הכל היה בשיחות טלפון, והיא הייתה אומרת שהיא רואה דברים, והייתה אומרת שהיא רואה, נגיד, על פרצופים של אנשים אותיות. עכשיו, היא לא יודעת עברית בכלל. אחת, בחורה אמריקאית פה, היא בכלל לא יודעת עברית, היא לא הלכה לישיבה, לא כלום, היא עכשיו חזרה בתשובה לא מזמן, נשואה לאיזה בחור גם אמריקאי, והיא רואה, והייתי אומר לה, תכתבי מה את רואה ותשלחי לי. אז היא הייתה שולחת לי, הייתי רואה פסוקים מהנביא, שהיה פסוקים, היא הייתה רואה על פרצופים של אנשים, על המצח, היא הייתה אומרת, לפעמים יש אנשים שהם מאוד טמאים, רואים להם על, על המצח חור שחור, או שרואים פרצופים מאוד מפחידים, ויש כאלה רואים להם אותיות, ופעם היא אמרה שהיא הייתה בכותל, והיא השתגעה, היא ראתה אלפי פרצופים בתוך הכותל, מגולגלים בתוך הכותל, ממש פרצופים של אנשים. אז זה דברים, זה אנשים שרואים. יש ילדה אחת בת 16, היום היא כבר בטח בת 20, שהיא הייתה עולה לחדר שלה, והייתה אומרת להורים שלה שיש ילדה, יש נשמה של ילדה יושבת לה על המיטה. והיא מתארת את הילדה, והם לא רואים והיא רואה. והם מתארת את הילדה, וככה זה חודשים נמשך. יום אחד, למה אמא שלה תלפנה? חודשים כבר התרגלו לזה, היא עולה למעלה, היא אומרת, הילדה יושבת לי על המיטה, אבל היא לא עושה כלום. יום אחד, התשמעו צריכות, הילדה צורחת, רצו מהר למעלה, רואים שהיא ככה, עושה ככה, משתוללת וזה. ככה העירו אותה, מה קרה? אז היא אומרת שהיה איזה איש עם איזה כובע, פרצוף מאוד מפחיד, והוא ניסה לחנוק אותה והתעצבן, שהיא נכנסה למיטה. דברים שאי אפשר להבין, אנחנו לא יכולים להבין כל דבר, אבל יש דברים בחלל האוויר. יש שדים, יש מלאכים, יש נשמות מגולגלות, ויש להם גם צורות, ויש כל מיני דברים. לכן, הדברים האלה יכולים להיות בתוך הבית, לכן זה קודם כל מצווה לבדוק ולשים מזוזות טובות ומהודרות, לא להתקמצן במזוזות, לא כמו רוב אלה שהולכים לחנות. קודם כל, בכלל זה טעות לקנות מזוזות בחנות. נכון. כי בחנות, בעל החנות ברוב המקרים הוא בכלל לא יודע מאיפה באו לו המזוזות. זה הכל מסחר, זה עובר מיד ליד. בעלי החנויות, כן, בעלי החנויות לא יכולים לדעת בוודאות מי הסופרים ומה רמת המסחר שלהם וכל, הכתיבה שלהם וכולי. וגם אנשים נכנסים לחנות, הם לא מבינים מה החשיבות של מזוזות, לכן הם אומרים באופן טבעי, תן לי את הכי זול, העיקר שיהיה כשר. אבל הם לא מבינים, כמו שבמכונית יש מכונית שנוסעת חדשה, אבל היא הכי זולה, ויש מכונית שהיא נוסעת, אבל היא הכי טובה, יש הבדל ביניהם, זה לא סתם זה עולה פי 3 או פי 10, כן? יש הבדלים בדברים האלה. אתה יודע, תפילין, מזוזות, רמת הביצוע, רמת הגימור, היא משפיעה על המחירים של הדברים, זה לא סתם עולה יותר. לכן בדברים האלה לא כדאי להתקמצן. ובדרך כלל זה מה שמעניין, שיש אנשים שהם עמידים,
והם מבזבזים הרבה כסף על הבתים, על המכוניות והכל, ושזה מגיע לקדושה, הם רוצים את הכי זול. אלה עונשם קשה שבעתיים. מילא, איך אומרים, התפרנים, שגם ככה מגלגלים מפה לשם בקושי, אז אתה מבין למה הם חוסכים, הם גם חוסכים בבגדים ובאוכל. אבל אחד שמרשה לעצמו חיי לוקסוס, ובסוף מגיע לתפילין, אומר, תן את הכי זול, שלחסוך 50 דולר, או תן עוד 5 דולר פחות על המזוזה, בגלל שזה 20 מזוזות, הוא רוצה לחסוך 100 דולר, אין לך טיפש יותר מזה. 30 שנה הוא יגור בבית הזה, כל החיים שלו מושפעים מהדברים האלה, בשביל 50-100 דולר, הוא הולך לסבול 30 שנה, ילדים, צרות, מחלות, בעיות, נפילות, מה לא? רק על הדברים האלה, רק הבורות, אני תמיד אומר, בורות, זה האויב הכי גדול של האדם, בכל התחומים, לא רק בקל וחומר, בתכלית החיים. אם אדם אין לו מושג למה הוא חי, מה זה מזוזה, מה זה תפילה, אז הוא צוחק על זה. הוא צוחק. כבר היו לי אנשים, אומרים לי מה? רואים, מסתכלים על המזוזה, אומרים לי כזה דבר, 50 דולר? Piece of paper, 50 דולר? הוא לא מבין שזה 4 שעות עבודה, עם נוצה וקלף ומורידים. זה תהליך שזה, אם היו עושים את זה באמריקה, זה היה 300 דולר כל אחד, לפי שעות עבודה. הוא לא מבין, הוא חושב שזה סתם, זה צילום ממכונה. הוא לא מבין, מובן? אז זה דברים בעניינים של חנוכת בית. אחר שאנחנו נמצאים בחנוכה, אני בכלל תמיד שואל שאלה, שיש כאלה שאפילו מתעצבנים ממנה, אבל אתם יודעים, את האמת חייבים להגיד, אסור לפחד. אני שואל שאלה, אתם יכולים לענות לי אולי על השאלה הזאת, איך ייתכן שהחג ביהדות, שהוא הכי פופולרי בקרב החילונים, הוא חנוכה? איך ייתכן כזה דבר? לפי שכל הישר, החילונים היו צריכים לבטל כל זכר של חנוכה, שלא יזכירו את המילה הזאת לידם. מי מבין בכלל מה פירוש המילה חנוכה? על מה חוגגים את חנוכה? על הנס. איזה נס? מה הנס? חסר ניסים, יש 70 אלף ניסים שלא חוגגים. זה היה נס מיוחד. נו, אבל יש 70 אלף ניסים שלא חוגגים. למה לא חוגגים את מכת דם? אני אגיד לך למה הם אוהבים את חנוכה, כי זה קודם כל קרוב לקריסמס. אני מדבר בארץ. בארץ? אז אני אגיד לך למה, כי בחג אפשר לנסוע ולטייל. הפרסים אוהבים את זה כי הם מקבלים דמי חנוכה. לא, למה אני שואל? אני אגיד לכם למה אני שואל. כי הרי מה זה חנוכה? תראו, יש הבדל בין פורים לחנוכה. בשניהם הייתה גזרה להשמיד את עם ישראל. אבל הגזרה של פורים הייתה גזרה על הגופות. להשמיד ולאבד נשים, טף, אמן, עשה גזרה, קיבל חותמת מהמלך, חתמו, שלחו כבר לכל העולם, לא היה אינטרנט. אם זה היה בימינו, בתוך דקה כל העולם היה יודע את זה. אז לקח כמה שבועות, עד שהגיעו הקרוזים למדינה, 127 מדינות, ועד שכולם מבינים שהולכים להשמיד את היהודים, אז היה תהליך, למזלנו. אם זה היה היום, היו גומרים את זה תוך שבוע. כל הפייסבוק והאינטרנט והאימיילים, כבר כל העולם היהודים, כל יהודי דמו בראשו, מותר להרוג אותו חופשי, אין חוק, אין דין, אין דיין, אף יהודי לא יוצא מהבית, כולם מתחבאים, אז היה נגמר הכל מהר. אז לקח קצת זמן, היה תאריך, ושהגיע התאריך קרה נס ברגע האחרון, והכל התהפך בזכות מרדכי ואסתר, והסיפור ידוע. הגזירה של פורים הייתה להרוג את כולם. לא משייך לרוחניות, לא שייך לכלום. לא, חנוכה בכלל לא הייתה גזירה להרוג את היהודים. להתייוון. מה פירוש? לא רק שלא רוצים להרוג אותך. רוצים להפוך אותך לחילוני. תהיה כמון יווני. שרירים, אצטדיונים, האבקות, ספורט, כדור ברזל, תוריד שערות, תוריד את הזקן המטופש הזה. ככה דיברו. תפסיק להגיד שיש הבדל ביניכם לבינינו, אתם לא יותר טובים מאיתנו. כל מה ששומעים היום, בדיוק אז היה אותו דבר. תקראו בכתבים ותבינו. אבל הנקודה היא מאוד מעניינת. הרבנים לא רק שלא רצו להרוג, אמרו אדרבה, אם תתייבן, אם תכתוב על השור שלך, השור היה כמו המכונית שלך. אם זה היה היום, אז היו אומרים לך, אם תשים מדבקה על המכונית, אין לי חלק באלוקי ישראל יותר, מקדמים אותך. נותנים לך מזכורת, נותנים לך תפקיד, אצלנו אתה אחד משלנו, נותנים לך את כל מה שאתה רוצה, social security, food stamps, הכל מה שאתה רק רוצה. העיקר, תצהיר שאתה לא רוצה להיות חרדי יותר. ומה קרה בסוף? הקומץ של החרדים השמיד את כל המתייוונים ואת תרבות יוון שהייתה אימפריה השולטת בעולם כנגד כל הסיכויים. זה גם מה שאומרים בתפילה על הניסים ועל הפורקן, לא מזכירים מילה על נס קד השמן. כלום.
זה פלא פלאים. הרי כל מה שמספר בבית ספר, מה, למה חוגגים חנוכה 8 ימים? כולם, 8, קד השמן, הספיק ל-8 ימים. קודם כל זה באמת לא מדויק. ומי שקצת יודע תורה לעומק, יודע שלא היה שום בעיה להשתמש בשמנים הטמאים. יש דין, מה הדין? אם גוי פתח את הסילד, את החותמת של חביות יין, סוגרים חותמות, כל עוד הבקבוק חתום עם חותם, עם הנייר עליו, אפילו הגויים הזיזו, כל מה שעשו כשר היין. ברגע שנפתח הבקבוק, אם הם שכשכו ככה, אם הם רק נגעו ככה עם האצבע, כלום. אבל אם הם ניירו את המשקה, אי אפשר להשתמש בזה. זה נהיה יין נסך. כן? עכשיו, היין נסך הזה, הוא נהיה נסך רק אם החותם היה פתוח. כל עוד החותם לא היה פתוח, היין הזה הוא לא יין נסך. והשמן, אותו דבר, שמן זית שסחטו, כן? שמן זית שסחטו, כן? שמן זית שסחטו אותו, אותו דבר, הופכים אותו לשמן טמא. רק יש כלל שהרבה לא יודעים אותו. שמנים הותרו בציבור, שמנים טמאים, אם יש טומאה, טומאה בציבור, זאת אומרת שיש עכשיו, אין להשיג שמן זה, אז מותר את זה בציבור. זאת אומרת, אם רצו, יכלו לקחת את השמנים שהיוונים טמאו ולהשתמש בזה. אז באמת, הנס האמיתי זה לא נס פח השמן. כמובן שזה נס אדיר, שקצת כמות שמן הספיקה ל8 ימים, ואז הקדוש ברוך הוא נתן לנו לקיים את המצווה בטהרה, לא בטומאה. אבל הנס האמיתי, זה היה ניצחון התורה על שונאי התורה. ניצחון האלה ששמרו תורה ולא נכנעו, באש ובמים יצאו למרד נגד האימפריה הכי גדולה בעולם, אולי בהיסטוריה, וניצחו אותם מבחינה רוחנית. ואז מה שקרה, תרבות ישראל יצא שמה לשם ולתהילה בכל עמי הארץ. זה הנס של חנוכה. לכן אני שואל, איך חילונים בכלל חוגגים את חנוכה? זה נגד המהות שלהם. הרי אתה טוען, לא מעניין אותי שבת, לא מעניין אותי ברית מילה, לא מעניין אותי מצוות, לא מאמין, הכל שטויות, כולכם אתם מחמירים, אתם, אני יודע מה יש לכם, כל מיני הלכות שלא שייכים אלינו. ואז יש את העניינים הפוליטיים של הצבא ועוד כל מיני עניינים שגם ככה מוסיפים אש למדורה. אז להפך, חנוכה היה צריך להיות החג האחרון שהחילונים חוגגים אותו. לכן אף פעם לא הצלחתי להבין איך דווקא החג הזה תפס הכי חזק בארץ. שזה דווקא חג שהחילונים חוגגים יותר מהדתיים אפילו. סיבות, עניינים, הדלקות, חברי כנסת, מאוד מוזר. אפילו גויים באים להדליק נרות, שמים כיפה, מדליקים, כל, אפילו פה, מאוד מוזר. אני תמיד אוהב לדבר לשכל הישר, אתם יודעים, למרות שלא תמיד זה נעים לאוזן, זה חג שהוא לא שייך אצל אחד שלא שומר תורה ומצוות. זה חג שהוא שייך רק אחד שמאמין באלוקי ישראל ויודע התורה היא האמת והיא המציאות היחידה בעולם ואין עוד מלבדו. רק לאחד כזה מותר לחגוג את חנוכה. לשאר זה לא שייך, כמו שקריסמס לא שייך לי, כי אני לא מאמין בישו. אני לא מאמין בכל הסיפור הדבילי שלו. ומי שמכם יש לו ספק שיראה את האימות שלי עם הכומר, ואז הכל יהיה לכם ברור שאין להם מה למכור, הכל שטויות מצוצות מן האצבע. אז אני לא אבזבז דקה על הדת הזאת או על אסלאם, כי אני יודע שהכל שטויות, מלא בטעויות. תורה שלנו, כמו שאתם יכולים לראות בסרט שלי, תורה ומדע, היא ניתנת להוכחה אבסולוטית שהתורה שלנו לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. לא הייתה יכולה. אין מציאות כזאת. אפילו האדם הכי גאון בהיסטוריה, אפילו שלמה המלך לא היה יכול לכתוב כזאת תורה. כי גם האדם הכי גאון שהיה אי פעם, הוא לא יודע את העתיד. איזה אדם יודע מה יהיה עוד 1,000 שנה? מי יכול לכתוב בספר בכל פרק נבואות? פעם היה לי שיעור ביאנקרס, אז היה שם איזה אחד, איזה פרופסור, אחד חכמולוג. כל מה שהייתי אומר היה מערער. מדבר על הקודים, מערער. מדבר על זה, מערער. בסוף אמרתי לו, אתה מכיר עוד ספר שיש בו נבואות? שכל פרק שתפתח אני אראה לך בו נבואות? תראה לי עוד כזה פרק. אומר לי, ובתורה יש נבואות? אמרתי לו, כן, תביאו תורה. פתח איפה שאתה רוצה. איזה פרק שתפתח, אני מראה לך נבואות. למזלי, יש פרקים שיש בקושי נבואה פה, 2. איזה פרק הוא פתח? אם בחוקותיי תלכו. כל שורה זה נבואה. כל שורה, מכירים פרשות בחוקותיי? הכל, תיכנסו לארץ, תבנו את בית המקדש. זה היה כניסה לארץ לפני 3,300 שנה. בניית בית המקדש הראשון לפני 3,000 שנה. זאת אומרת, נבואה לעוד 300 שנה. בית המקדש השני, 800 שנה אחר כך. כבר שתי נבואות פה, אחר כך יחרב בית המקדש, הגויים יזרקו אתכם מהארץ, ימכרו אתכם, יקחו אתכם באוניות, גוי שלא ידעתם את שפתו, כל שורה,
אם בחוקות הלכו ונתתי שלום בארץ, והגוי שבקרבך יעלה מעלה מעלה, ואתה תרד מטה, ונאספתם אל עריכם, וידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם, כל מה שקרה לנו לאורך ההיסטוריה, הכל בפרשה אחת. אחרי איזה 6-7 פסוקים, הוא אמר, אוקיי, אוקיי, נגמר הוויכוח. התורה היא מלאה בנבואות, אין את זה באף ספר. אין אף נבואה לא בנצרות, אף נבואה באסלאם, אין. אין, ואני מומחה לזה, כי אני שנים עסקתי בזה, כדי לדעת מה להתווכח איתם. אין שם נבואה אחת. כל המוסלמים, הנביא מוחמד, הנביא מוחמד, רעש וצלצולים, מה שאתם רוצים תקבלו ממני אם תמצאו נבואה אחת בקוראן. אין שם נבואה אחת. מה אתה צועק, הנביא, הנביא, הנביא. משה, נביא. לא קם עוד נביא בישראל כמשה, כתוב בתורה. זכרו תורת משה עבדי. כן, והאיש משה ענב מכל אדם. התורה, אולי אחוזים גדולים מנה מדברת על משה רבנו, על גדלותו וכו'. משה נתן נבואות, משה דיבר עם השם. מה מוחמד? כלום. חוץ מזה שהתורה שלנו כבר אמרה שאחרי חורבן בית המקדש השני בטלה הנבואה. אין יותר נבואה. ומתי נחרב המקדש? לפני 2000 שנה. ומוחמד היה 700 שנה אחרי חורבן בית שני. כתוב, מאז שנחרב בית המקדש, ניתנה הנבואה לשוטים ולקטנים, שוטים בתת. כן? אז אין, חוץ מזה שהוא היה אנלפבט, לא ידע קרוא וכתוב, היה לו כמה אנשים, וכבר שהוא כתב את הקוראן, 4 אנשים שלהם, שלו, כל אחד מהם כבר היה לקוראן אחר. היו מעמידים את זה אחד ליד השני, קוראנים אחרים לגמרי. והיום יש לך מאות מאות גרסאות שונות, ואחד סותר את השני, ולא מתאימים בכלל. זה גם אם באמת הוא קיבל את זה מהמלאך גבריאל, זה כבר ממילא עבד מן העולם. והנצרות זה בכלל בדיחה. שהוא גנב את זה מ... לקחת יהודי לאיזה... נכון. אתה יודע, אני אוהב לדבר רק על מה שמוכח. מה שאומרים זה שטויות, זה בלי סוף. לא ראיתי אף פעם הוכחה לזה. על מה שאני אומר לך יש הוכחות. זה מסורת אצלהם שהם בעצמם מודים. אומרים שמוחמד קבור בבקה, זרקו שם החמור. אני אגיד לך מה, תשמע טוב. אני, אם אני הולך עם האויב שלי לבית משפט, והאויב שלי אומר דברים שהם לטובתי, זה מבחינתי דבר שעוזר לי, נכון? אם האויב שלי אומר, הוא שילם לי כך וכך, אז אני יכול להגיד לשופט, תראה, הוא טוען בעצמו, שילמתי לו 10,000 דולר. אז בואו נתווכח על השאר. אבל זה הוא מודה. מה שהוא מודה, אז אין ויכוח, זה אתה מסכים, נכון? אז אם הם כותבים בביוגרפיה שלו, שהיו לו 4 נשים, האישה וכל האחרות, וכבר ביניהם היה להם גרסאות שונות לקוראן, ואחר כך תרגמו את זה, ואחר כך שינו את זה, ואחר כך היה זה אחד עלי, ועוד כל מיני סיפורים שם. תראה, הכל שם אחד, כל מצוץ מן האצבע. וכל מיני דברים שהוא סיפר להם, אף אחד לא היה לו הוכחות שבכלל מישהו נתן לו איזה ספר. זה לא כמו התורה שלנו שניתנה לעיני מיליוני עדים. התורה שלנו ניתנה לעיני מיליוני עדים. זה לא דבר פשוט. זה מעולם לא היה כזה דבר. מי יודע כמה דתות וכתות יש בעולם? אתם יודעים? כולם הרי טוענים שיש להם את האמת. אנחנו מכירים נצרות, אסלאם, בודהיזם, הינדואיזם, מכירים איזה 5-6 דתות. כמה דתות וכתות יש באמת בעולם? מי יודע? מה אתם אומרים? מעל 80,000 דתות וכתות. מעל 80, כן, בהודו לבד יש מאוד, כן. אז יש כל כך הרבה דתות וכתות, אז אני שואל שאלה, אם כל אחד יבוא ויטען שיש לו את האמת, אז נבזבז 70 שנה לחקור את זה? אנחנו יודעים שהדת שלנו הראשונה היא הרצינית היחידה והיא ניתנה לעיני מיליוני עדים. ולכן אצלנו אין עוררין. כל מה שכתוב בתורה, אתם יכולים לצפות בסרט, תורה ומדע, כדאי, זה מאוד מאוד מומלץ אפילו לרבנים לצפות בזה. אני תמיד אומר לרבנים, אתה רוצה לדעת מה לדבר, אתה חייב לראות את הסרט הזה. למה אם לא תראה אותו, תמיד יהיה לך חורים בהשכלה, כי אתה יכול לדעת את כל הגמרא בעל פה, אתה יכול לדעת את כל התורה בעל פה, אבל כדי להסביר את זה לאנשים בצורה לוגית, חייבים לראות את הסרט הזה, וזה יעזור לכם מאוד בהרבה דברים אחרים, כי רוב ההחלשות שיש לאדם בעבודת המצוות, זה בא מזה שהוא לא משוכנע שהתורה היא מבורא עולם. זה נקודת המפתח, בזה הכל תמון. אני תמיד אומר, שואלים אותי, מה אתה ממליץ לעשות לאחי? מה אתה ממליץ עם אחותי, ההורים שלי, הילדים שלי? כולם חוזרים לאותם, אני אומר להם, רק להוכיח להם שהתורה היא מן השמיים. זה הכי חשוב. כי ברגע שאדם יודע, זה לא סתם איזה יומן או ספר טלפונים, או איזה ספר קופיק או דני דין. זה עכשיו ספר שניתן לאנושות על ידי זה שברא את העולם. מבינים את ההבדל? כל עוד זה היה בגדר אמונה, אולי הרבנים, אולי היסטוריונים, אולי זה, אני יודע, אוסף של כל מיני דברי חוכמה. אז כל מיני השערות, אז מה לי עכשיו לשעבד את עצמי לספר שניתן לפני 3,300 שנה? לכן הכל תמון בנקודה הזאת. הצלחתי להוכיח שזה אלוקי או לא. אם לא, זה נייר טואלט. אין באמצע. זה או נייר טואלט או שזה הדבר הכי חשוב בהיסטוריה.
אין באמצע, צריכים לדעת את זה, אין כזה דבר מסורתי. מה אתה? אני מסורתי, עושה מה שבא לי. אין כזה דבר. או שיש אמת ומשעובדים לה, או שאין כלום. ואז אוכלים חזיר, ורוצחים, ואונסים, ועושים מה שבא לך. העיקר אל תתפס. או שאתה עד הסוף הולך לפי האמת, כי יש אמת, או שאין אמת. איש הישר בעיניו יעשה. מה בא לך? לאכול חלזונות, לאכול אכברים, לאכול סוסים, לאכול קופים, כמו ביפן. הכל מותר. מה זה יום כיפור? מה זה מזוזה? מה זה תפילין? הכל שטויות. או שהכל שטויות, או שהכל מחייב. וזה הנקודה. ברגע שאתה מצליח להוכיח שזה ספר אלוקי, נגמר הכל. הכל השאר זה רק לציית. מה זה מצווה? יש מצווה, יש מצווה, ויש מצווה. מה אומרים? אשר... שהדיסק הזה כן מוכיח את זה? 100%, מיליון אחוז. 100%, אתה יודע איזה גויים, שונאי ישראל, עומדים בתור להתגייר? תשאל את הרב בן חיים פה בבית דין. יש לנו, אני 99% מהם עושה הכל כדי להתחמק מהם, כי זה פרוסדורה ארוכה מאוד, להתחיל להפוך גוי לשומר מצוות לזה. אבל הם לא מבטרים, הם אומרים, אני בכל מחיר, רק שמור 7 מצוות, אתה גוי, יש לך 7 מצוות, יש לך חלק לעולם הבא, כך כתוב בתורה, התורה היא גם לגויים, היא לימדה אותם מה הם חייבים לעשות, יש להם 7 מצוות. לא, לא, הוא אומר, לא מקובל עליי רק 7 מצוות, אני רוצה ללכת all the way. ולאחינו ואחיותינו צריך 20 שנה להתחנן שיסכימו 2% לעשות. אני מדבר כי אבא שלי הוא, אתה אומר, זה או זה או זה, אז זה. כן. זה הצל השני. כן. והוא הלך, וזה לא שהוא לא ניסה להתמודד. שלח אותו אליי, בבקשה. תביא אותו. הוא מתמודד עם כל כך הרבה רבנים הגדולים, אם זה מרב עובדיה יוסף, ואם זה אלבז, ואם לכולם הוא הלך וישב אחד על אחד והכל, ולא הגיעו בסופו של דבר. קח את הסרט הזה, תורה ומדע, תתן לו לראות את זה. ותראה שכן, אתה צריך לדעת, יש 2 סוגי אנשים. יש אנשים שמתווכחים כי הם רוצים תשומת לב ורוצים להראות שהם ניצחו את הוויכוח, ויש אנשים שמתווכחים למצוא את האמת. שאלה איזה סוג של בן אדם הוא? יש אנשים, מה שלא תראה להם יתווכחו, מה שלא תראה להם. תמיד ימצאו תירוץ חדש, כי הם לא מעוניינים לקיים. זה לא שהוא מתווכח, הוא רוצה תכלס הוכחה לא מפעם, הוא רוצה מעכשיו. פעם היה יורד גשם, היה יורד מן מהשמיים, היה. כן. היום תן לי מן מהשמיים, אין. לא. אתה תראה לי עכשיו שאתה יכול... קודם כל, היום יש ניסים, היום יש ניסים לא פחות גדולים. יש ניסים גדולים היום. אבל תמיד תלך על משהו שהיה כתוב. אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. ירו אלפי רקטות עכשיו. 5 אנשים נהרגו. זה נראה לך הגיוני כזה דבר? אלפי רקטות נחתו על הארץ כל רגע, כל יום 150, 200, 100, כל יום, כל יום. אז הוא יבוא לך? מה עם מלחמת עיראק ב-91? כן, מלחמת עיראק, סדאם ירה 60 סקאד מיסל, כל אחד בגודל של מסעית סמי טריילר, אתה יודע, הם ענקים, הסקאד מיסל. 39 פגעו ביבשה, השאר נפלו בים, 60 סקאד מיסל. במלחמת איראן עיראק, הסטטיסטיקה מראה שכל סקאד מיסל הרג מינימום 800 איש. ואיראן ועיראק זה מדינות הרבה פחות צפופות מישראל. בני ברק, רמת גן, תל אביב, הן הרבה יותר צפופות. נפלו 39 טילים ביבשה. תחשוב, טיל בלי חומר נפץ, רק מהנפילה שלו. תן לו עכשיו 100-200 מטר לשוט על הקרקע, הוא מפיל 10 בניינים. מאיפה יכול להיות שזה היה נס? חכה, תקשיב טוב. נפלו 39 טילים, רק אדם אחד נהרג מהתקפי לב. מי זה היה? זה בשבילך לא נס. אז לא, אבל מי אמר שזה נס אלוהי? זה נס אלוהי. מה? אני שואל לך שאלה. המילה נס, מאיפה עוד בא? רגע, חיים, רגע, לא, לא, חיים. אל תהפוך את זה לוויכוח. לבנון השנייה, כמה טילים נפלו? נו, כמה? אלפים! על חיפה, כן. על בית הזיקות, כן, כל ה... אלפים, כמה מתו? עכשיו אני אגלה לך עכשיו עוד... אלפים! המילה נס, אומר, אתה יודע מה פירוש... לי. חיים, שנייה, מה פירוש המילה נס? אבל שוב פעם, אתה לא יכול להגיד... אתה... זה אתה לא קורא נס, אני לא יודע מה זה... אני אשאל אותך שאלה... את... לא, אוקיי, לא, אבל אני אסביר לך. תגיד לי, מה פירוש המילה... מה ההבדל... רגע, מה ההבדל בין נס? כמו שהיצר ניצר ב-67, אמר, אני בעוצם כוחי, לא, אבל... הכניסו לו בכיפור. אלפים... חבר'ה, בואו לא נהפוך את זה... כן, בואו נהפוך את זה להרצאה, לא לאיזה. אני אתן לך תשובה, תראה. אחד מהסקאד מיסל, לא יודע אם אתה יודע, במשך שנים התווכחו בארץ אם להעביר את תחנת הגז הגדולה של גוש דן לתחנה החדשה. הקימו תחנה חדשה, רצו לסגור את הברז גז הראשי כאן, ולפתוח אותו בתחנה החדשה. מכל מיני סיבות, זה נמשך שנים של ויכוחים. לא הסכימו להעביר מהתחנה הישנה לתחנה החדשה. שבוע לפני כל הסקאדים, בסוף הסכימו לעבור, בלי קשר למלחמה. שבוע לפני, העבירו את הכל וסגרו את ברז הגז הראשי של כל גוש דן.
בדיוק כעבור שבוע נפל טיל ישירות על תחנת הגז. אם לא היו עוברים, מעל מיליון אנשים היו נשרפים למוות. בתל אביב, בכל אזור גוש, מעל מיליון היו מתים. שבוע לפני, אחרי שנים של ויכוחים עברו, נפל על זה בדיוק טיל. עכשיו, מלחמת איראן-עיראק, נפל טיל בסעודיה. אתה יודע, הכל שם מדבר. מעל אמריקאי בלב ים. תחשוב, זה כמו שאתה שם אונייה בלב ים. זה ענק שם המדבר. מעל אמריקאי של כמה מאות מטרים, טיל אחד נפל, 100 ומשהו אמריקאים נהרגו. טיל אחד. בדיוק עליהם נפל. 39 התפוצצו במרכז ישראל, אף אחד לא נהרג. מי נהרג? אחד מהתקף לב שהיה נוסע עם וספה בבני ברק בשבת, ברמקול עם פול ווליום, בשבת כדי לעצמן את הדתיים. הוא נהרג מהתקף לב. אף אחד לא נהרג מהטילים. עכשיו, אתה יכול להגיד שזה טבע, אני יודע שזה נס. עכשיו, אני אגיד לך גם מה ההבדל בין טבע לנס. אני אסביר לך שתבין. מה ההבדל בין נס לטבע? זה בדיוק אותו דבר. זה פעולה טבעית וזו פעולה טבעית. רק מה ההבדל? התדירות. היא הופכת את זה מטבע לנס. למשל, אם עכשיו כל שבוע בארצות הברית, פה בניו יורק, יורד גשם. כל שבוע במוצא יורד יום, יומיים גשם. כולם רגילים. כל שבוע יש גשם, אתה הולך עם מטריה, אף אחד לא מתרגש. אתה יודע איזה פעולות נעשות בטבע כדי שיהיה גשם? זה דבר אדיר. כל המערכת, איך זה עורך, עד עולה, ואיך נוצרים עננים, ואיך יש לחץ, ואיך הם מורידים, זה תהליך מדהים. עכשיו, כולם רגילים, אז אף אחד לא מתפעל. מה יקרה אם עכשיו ירד גשם בצבע אדום? איך אתה קם בבוקר, אתה מסתכל ברחוב, הכל אדום. אתה רואה נערות של מים, הכל אדום. אתה משתגע, אתה מסתכל על האוטו, רואה אדום, אתה רואה... עכשיו, כולם מהפחד התחבאו מתחת למזרונים, ככה כמה ימים, אף אחד לא יצא, כי יגידו, אולי זה ירו כאן איזה משהו כימי, אולי זה אבאמים מתקיפים את כדור הארץ, אתה יודע, הבורסה תתמוטט, יהיה אסונות נוראים בעולם. אז כולם התחבאו. אחרי כמה ימים, יש כאלה שלהם מקרה חירום, אישה צריכה ללדת, זה, אין ברירה, נו, אז איך אומרים, תמות נפשי פלישתי, אז היא כבר הולכת, בעלה מסיעה אותה, רואים שהגשם הזה לא הורג. לאט לאט תראו עוד אחד, עוד אחד יצא הרחוב, יתרגלו לזה. מה יקרה עכשיו אם יקום אריק שרון מהשש שנים קומה שלו, ופתאום הוא עכשיו יראה, אלפים של אנשים הולכים בתל אביב, גשם אדום, אף אחד לא מתרגש. מה הוא יגיד? הגעתי כבר לעולם הבא. לא יאמין. מסתכל ככה, יגיד, מה הולך פה? תשתגע. למה אף אחד לא מתפעל והוא מתפעל? הם כבר התרגלו. הוא עוד לא התרגל. בעוד שבועיים הוא גם התרגל. אנחנו התרגלנו לניסים. אתה יודע כמה ניסים מתבצעים לך בגוף כל דקה? למדת פעם על הגוף? אתה צריך להבין, כדי שהגוף שלך יתפקד, נעשים לך יותר ממיליארד ניסים כל דקה בגוף. ואם אחד מהם יפקשש, כל המערכת קורסת. אתה יודע איזה, כמה פעולות, אתה יודע כמה פעולות יש בתוך המוח? המוח יש בו 10 טריליון חיבורים. קח את כל חברות הטלקומיוניקיישן בעולם ביחד, זה לא אחוז מהמוח שלך. והמוח של אדם זה 80% ג'ל, 20% מוצק. והנימים האלה, אם תחבר אותם ותמתח אותם, זה עד הירח וחזרה. וכל נים זה 1/1,000 של שערה. קח שערה, שים אותה עכשיו, תקטין אותה באובי פי 1,000, והכל מסתעף בתוך המים, ואם אחד מהם ייחתך, האדם לא יכול לזוז. שום דבר, לא מתפקד, לא זז, שרירים, נימים, כלום. זיכרון, שום דבר לא עובד. אחד מתוך 10 טריליון האלה לא יתפקד. וזה מפעיל את כל מערכת העצבים, מערכת השרירים, הגידים, הזה, מחשבה, רוחני, נשמה, גוף. כל כך הרבה מערכות שאחד מפקשש את כולם קורסות. תכפיל את זה ב7 מיליארד אנשים. יש 2 מיליון סוגי בעלי חיים בטבע. ומכל אחד מהם יש מיליארדים. וכולם יש מוחות, וכולם קשורים באחד. אם תתבטא להשגחה, על פית השנייה מכדור הארץ של הבורא, הכל כאן קורס. זה לא יכול שום דבר להתנהל מעצמו. אין לך מטומטמים יותר מאלה שטוענים שהעולם נברא מאיזה פיצוץ אקראי. אין לך טמטום יותר מזה. לפי שכל הישר, חייבים להשפז מיד כל אדם שאומר כזה דבר. מיד להשפז אותו. הוא לא בר דעת. סליחה שאני אומר את זה. הוא לא בר דעת. כי הרי אם יבוא אחד איתן שהשעון הזה נברא מפיצוץ אקראי, יגידו, מהר מהר תקראו למגן דוד, שיקחו, הוא משוגע, זה מסוגל להרוג אותנו אחד כזה. הוא מאמין בזה שהשעון נברא מפיצוץ? וחוץ מזה, אם פיצוץ אחד הצליח ויצא שעון, בשביל שיהיה כזה עולם צריך 70 מיליארד פיצוצים שכולם יתאימו וכולם גם יתחברו. תחשוב, מה הסיכוי? ואתם חייכים וצוחקים בהרווארד, האוניברסיטה הכי מפורסמת בעולם, זה מה שמלמדים. וכולם מוחאים להם כפיים וקונים את הספרים שלהם, ואין אחד שקם וצועק, המלך הוא עירום, חוץ מהדתיים. כולם
כולם למיניהם, פוליטיקאים, סנטורים, כולם, כולם חיים בחיים של מטורפים. אין אחד נורמלי שם. ואלה מנהלים את העולם, אלה מחליטים מי ימות, מי יחיה, מי ייכנס למאסר, מי ירוויח, מי יפסיד, מי ירוש, אלה מנהלים את העולם, תבין, אלה אנשים שאין להם דגרם של שכל, כי זה לא יכול להיות אדם נורמלי שיבוא ויטען כזאת טענה, אין אדם נורמלי, אז לפעמים אתה פוגש ביניהם נורמלים, שאומרים ודאי שרואים כזה סדר בעולם ויש לעולם מסדר, רואים שיש חמצן, מים, הכל לפי צורך האדם, רואים שהאדם שולט בטבע, רואים שהכל מסודר בצורה נפלאה, אז ודאי יש בורא. אם יש יצירה, יש יצרן. ככל שהיצירה יותר מתוחכמת, זה מעיד על גדלות היצרן. ואנחנו רואים שאת העולם הזה, אדם לא יכול היה לבנות. ואי אפשר שמוח ייווצר מפיצוץ אקראי. אין כזה דבר. רואים את הסימטריה, רואים את התכנון, וזה חוזר על עצמו מיליארדים של פעמים, מטיפת זרע קם בן אדם. איך ייתכן כזה דבר? הרי יש אנשים אומרים, אתם מאמינים שתהיה תחיית המתים? אתם באמת... אתם מאמינים... שבאמת תהיה תחיית המתים, אומרים, אז אנשים אומרים, למה שלא תהיה תחיית המתים? מה קרה? כן, אז האדם שואל אותך, אתה מאמין שתהיה תחיית המתים? אז מה אתה אומר? איך ייתכן שעצמות יתחברו בקבר ויקום האדם לחיים? נכון? זו שאלה לגיטימית. אז אני שואל שאלה, מה יותר נס? שעכשיו השלט ששוכב בקבר כך וכך שנים, יקרום גידים ועצמות ובשר וכו', ואדם יקום וינער את האבק, או שאני אקח עכשיו טיפת לימונדה, יכניס אותה בתוך איזה ביצית נרתיק קטן, ופתאום אחרי 9 חודשים יוצא אדם עם מוח, עם מערכת עצבים. מה יותר נס? שהאדם שהוא כבר 50% מוכן, השלד מוכן כבר, הצורה, הכל כבר מוכן, רק צריך להלביש עליו את מה שצריך. או שמטיפת מים יקום בן אדם. מה יותר נס? מטיפת מים. אבל זה אף אחד לא מתפעל, כי זה התרגלו. הבנת? תינוק שנולד כל יום. ודאי, זה הכל התרגלו. עכשיו אני אתן לך עוד דוגמה ונעבור הלאה למה שרציתי לדבר. עוד דוגמה אחרונה. אתה יודע, החלל הוא אינסופי. אין סוף חלל, אתה יכול לטוס שנים, שנות אור, אלפי שנות אור, לא, כל הזמן תטוס, הכל חושך גדול, אתה תטוס ותטוס, יש מיליארדים של גלקסיות, אלפי שנות אור, זה אין סוף, אין פשוט אין סוף. עכשיו, בתוך ה... תיקח את העולם שלנו, 72% מהעולם זה מים, 72%. תאר לך עכשיו, תראה, אני אתן לך דוגמה מאוד יפה. נגיד ניקח עכשיו קווטר, מטבע, נזרוק אותו בקרקעית הים. 72% מהעולם זה מים, וכדור הארץ זה אחד הכדורים הכי קטנים בכל היקום, אחד הכי קטנים. אז עכשיו הקווטר הזה נופל בקרקעית הים, באמצע האוקיינוס האטלנטי, באיזשהו מקום. עכשיו, מה הסיכוי שאתה ואני נשוט באיזו סירה באמצע האוקיינוס, מבלי לדעת איפה הקווטר הזה, ונזרוק גם כן קווטר לים, והוא ייפול בקרקעית הים בדיוק על המטבע שכבר נזרק לפני נגיד חודש. יש סיכוי שהוא ייפול בדיוק עליו בים כזה ענק? לא. אין סיכוי, נכון? אתה מכיר מישהו שיאמר על זה? אף אחד לא יאמר על זה. זה בדיוק מה שקרה עם בריאת כדור הארץ. איזה פרס שאתה רוצה, אף אחד לא יאמר על זה. מה זה היה? עכשיו $500,000, 171,000. בוא נגיד שאני מוכן להישבע בחיי, שאם יקרה כזה דבר, אני אתן לך את הבית שלי מתנה. איזה נדיב אני. אוקיי, כל מקרה תקשיב טוב. עכשיו, זה בדיוק מה שקרה בבריאת כדור הארץ. רק אנשים לא חושבים. אתה יודע, יש גלקסיית שביל החלב, The Milky Way. יש לך 9 כוכבים, הם מסודרים בצורה של בננה, קשתית. ככה, 9 כוכבים בצורה של... חצי עיגול. כדור הארץ, רואים שיד לקחה אותו והסיטה אותו ימינה. בכך וכך אחוזים. הוא היה אמור להיות במסלול של הבננה, אבל יד הסיטה אותו ושמה אותו במקום מסוים. כדור הארץ הוא במרחק מסוים מן השמש. הטמפרטורה במרכז השמש זה 15 מיליון מעלות צלזיוס. בקצה של השמש, השמש היא מוקפת בנרתיק, כמו תפוז. בקצה של השמש הטמפרטורה מגיעה ל-2 מיליון. ביציאה מהנרתיק, הנרתיק אוגר את כל האנרגיה, רק 6,000 מעלות. ומהשמש, כל המרחק עד כדור הארץ, יורדים לטמפרטורה של 30 מעלות צלזיוס בממוצע. משהו כמו 70 פרנהייט, זה בערך הממוצע. אם תסיט את כדור הארץ אחוז רחוק יותר מהשמש, או אחוז קרוב יותר אל השמש,
כולנו נשרף ברגע או כולנו נקפא ברגע. למה? כי זה האחוז, מדובר פה במאות אלפי קילומטרים, זה מיד יעלה את הטמפרטורה ל-300 מעלות, או יוריד אותה ל-200 מתחת לאפס, הכל יקפה ברגע, ואתה יודע שאי אפשר לקיים פה חיים. בכל החלל הענק, שהוא אינסופי, הוא הרבה הרבה יותר גדול מהאוקיינוסים, אינסוף, פי מיליארדים יותר מהאוקיינוסים, הכדור הארץ הקטן, הכדור הקטנצ'יק הזה, כמו גולה קטנה ביקום, הוא ממוקם במקום היחיד שהוא יכול היה להיות ממוקם. הוא לא יכול היה להיות ממוקם באף מקום אחר, כדי שיווצרו כאן חיים. האם תיתכן כזה דבר בצורה אקראית? אתה מכיר את הנורמלי שיתען כזאת טענה? מכל האין סוף אפשרויות, אני טוען, כדור הארץ הוא רק במקום היחיד שהוא יכול להיות. כל מקום אחר אין שם חיים. שהוא ייתן לך תשובה גם מדעית לדבר הזה. איך? איך אפשר לתת אותו? אני לא יודע. אתה צריך להבין, לא כל מה שאנשים אומרים צריכים להתפעל. לא כל מה שאנשים אומרים מתפעלים. תראה, אני פעם הייתה לי הרצאה, לא, פעם אחת ישבתי בישיבה במונסי, ובא לי איזה אחד לחש לי באוזן, יש כאן איזה כופר גדול, הוא מוכן להתווכח איתך. אמרתי לו, תראה, בתוך הישיבה יש רעש, אי אפשר להתווכח עכשיו, כולם גם הסתכלו וזה. אז אומר, הוא יעדיף אגב אחד על אחד. לא, אז תקשיב, אני רק מראה לך, אני מראה לך איך אנשים טוענים טענה אחת וחושבים הפוך. אז אמרתי, אתה יודע מה, אני אצא למכונית, בוא נדבר באוטו. יצאתי החוצה, שעתיים אני מתווכח איתו, נותן לו הוכחות, בסוף אמרתי לו, נו, שכנעתי אותך, הראיתי לך שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. מה הוא עונה לי? בינתיים נהיה לנו כבר קהל, כל מי שעובר, אתה יודע, נהיה כל הצדיקים, החסידים, כולם עומדים מסביב, רואים ויכוח, בין דתי לחילוני. אז בסוף הוא אומר לי, לא, לא רק שלא שכנעת אותי, עכשיו ברוך השם אומר לי, אני בטוח שהכל שטויות. שמע טוב, עכשיו אני למדתי שפת גוף, חייב ללמוד שפת גוף, כדי לדעת על מי לבזבז זמן ועל מי לא. לראות אם השאלות לגיטימיות אמיתיות, או שזה סתם אחד שמחפש תשומת לב. אז אני רואה שהוא משקר, אני רואה לפי השפת גוף שלו, הוא כבר נרווס, אני מראה לו הוכחות, והעניבה נסגרת עליו יותר ויותר, אבל הוא לא רוצה להודות. בסוף אמרתי לו, אז מה, התורה היא לא מאלוקים, כלום, סתם ספר? אומר, כן, כך, סתם, הכל. אז אמרתי לו, אתה יודע מה, רק תגיד כמה משפטים, תחזור אחריי, ואני נותן לך ללכת. אתה מוכן? אומר לי, כן. אמרתי לו, בשם זה שכתב את התורה, כל הכללות שהוא כתב בתורה יבואו עליך ועל המשפחה שלך, תגיד אמן. אמרתי לו, הוא מסתכל עליי, ככה היה, בדיוק. הוא אומר לי, מה, אתה מקלל אותי? אמרתי לו, אני מקלל אותך? מה פתאום מקלל אותך? אני, אתה אומר, הספר הזה סתם שטויות, חתכת נייר ברחוב. אני אומר לך, זה שכתב את הספר הזה, את השטויות האלה, שכל הכללות שהוא כתב בספר יבוא עליך, תגיד אמן. לא יגיד אמן, תגיד אמן, כן, לא, כן. פתאום הוא התחיל לפקוד. מה אתה אומר? נשבר. אומר לי, you got me, אומר. אמרתי לו, שעתיים תתן לי להזיע. אז הוא מוכן להשתמש שסתם לא הוכחת לו כלום, והוא אומר, הוא משוכנע 100%. הדיסק הזה ישכנע אותו. עכשיו, השיעור הזה נקרא מה? בוויבסייט שלך? השיעור הזה, עכשיו אני רוצה להתחיל אותו. עד עכשיו זה היה הקדמה למבוא. עכשיו אנחנו מתחילים את השיעור. אנחנו רצינו לזה. כן, רק אם אפשר איזה מקליט, כי חם לי פה. כן. אם זה התחלה, תביא את זה מורה כאן. כן, הלאה, חבר'ה, בואו נתקדם. אז אני רציתי לדבר עכשיו, תודה. יש לי חבר עכשיו, חולים במחלה מצב אנוש. לרפואת מי? שרון בן אליהו. שרון בן אליהו. חיים בן סימי. חיים בן סימי. דורית בת גאולה. חיה? דורית בת גאולה, וכל מי שצריך ישועה ועזרה ועילוי נשמה והכל. הלאה, נתקדם. היום אנחנו מדברים על יחסים בינו לבינה. כולם כאן נשואים או חצי רווקים, חצי נשואים? חצי רווקים. חצי רווקים. רק של המצלמה, כן. הלאה, נתקדם. תקפף אבל. תקפף, תעבור. יש כמה נשואים כאן וכמה רווקים, נכון? טוב, אז אני אגוון את זה שזה יתאים גם לאלה וגם לאלה. קודם כל, אנחנו נסביר מה זה מוסד הנישואים. שמתבוננים היום בעולם, מה אתם אומרים? מוסד הנישואים בעולם, בעם ישראל או בכלל בכל כדור הארץ, יש 7 מיליארד אנשים בעולם. מוסד הנישואים נמצא במצב טוב, במצב בינוני או במצב ירוד ביותר. מה אתם אומרים? גרוע ביותר, נכון? יש מעל 70% גירושים, ככה הסטטיסטיקות. יש עיירות בעולם
שיש שם יותר מ-100% אחוזי גירושין. מי יכול להסביר לי איך? מעל מ-100% אחוזי גירושין. שש-שבע פעמים כבר התגרשו. זה אילת הסטטיסטיקה כבר מעל 100%. כל אחד, אם יש 500,000 זוגות נשואים, וכל אחד פעמיים שלוש התגרש, כבר אילת הסטטיסטיקה ל-200%. כמובן שזה לא בדיחה, זה המציאות. נמצא שאם זה המצב, אז למה להתחתן? הרי זה איך אומרים, זה עניין של ודאות. סטטיסטיקה לא משקרת, זה game of numbers. אם אתה יודע ש-70 מתוך 100 מתגרשים, למה להכניס את עצמי בכזה סיכון? מילא אם גירושים היו מרימים איזה שלטר ונגמר, או מורידים שלטר ונגמר, נו, אז נהננו תקופה, נגמר. אבל מי כמותכם יודע, לפי מה שאתם רואים היום בעולם, שגירושים וכאלו זה עקוב מדם. גם אם זה נגמר, גם אם זה נגמר ברוח טובה, מה שנקרא, וגם אם מתחבקים ובוכים בבית דין, וכל אחד הולך לדרכו וחילקו את הרכוש בלי מריבות, ולא היה צריך בית משפט ועורכי דין, והכל היה ברוח טובה, והוא השאיר לה והשאיר לו, והכל היה, איך אומרים, ונשארים ידידים, עדיין זה טרגדיה. כי הילדים סובלים ויש משברים, ומי שחושב שגירושין פותר את הבעיות, צר לי לבשר לכם שזה רק מחמיר את הבעיות. מי שחושב שאחרי שהוא יתגרש מצבו יהיה יותר טוב, בדרך כלל מצבו הרבה יותר גרוע. כי הגירושין זה רק הקלה לחודש-חודשיים. ואז אדם פתאום מתוודע למציאות חדשה, שהוא התרגל לחיות בזוגיות, ופתאום הוא נשאר לבד והוא בודד בעולמו, ואפילו שאנשים מסביבו זה לא מנחם אותו, זה רק מנחם אותו לפרקי זמן מסוימים, ואז שכל הרעש והצלצולים נגמרים, הוא לבד, והוא נשאר, ויש משברים, ואני רואה את זה כל הזמן, כי כל יום אני מקבל טלפונים, ואנשים בוכים לי על מצבם, וזה עשירים, וזה עניים, זה יהודים, זה גויים, זה חכמים, זה טיפשים, זה לא שייך. זה נוגע לכל אוכלוסיות, לכל אוכלוסיות הציבור. עכשיו השאלה היא כזאת, אם הסטטיסטיקה מראה, שכמעט כולם גומרים את זה רע. וגם אלה ה-30% שנשארים נשואים, זה לאו דווקא שטוב להם. יש ביניהם המון נישואים פתוחים, בגידות, זה חיים, כל אחד חיים צדדיים, רק מה, זה פוחד שיחלק את הרכוש שלו איתה. אז הוא מעדיף למות איתה, העיקר לא לתת לה 10 מיליון דולר, כן? אז אני כבר הרבה פעמים שמעתי את זה. אומר, תשמע, אני אשאר איתה עד יום, אמר, אין ברירה. למה ביום שאני אגרש ממנה, אני חייב לתת לה 10 מיליון דולר, רק הבית לבד זה 2 מיליון, והביזנס והבניין וזה, אני מעדיף להישאר ככה, אני עושה מה שאני רוצה, בא הביתה, אנחנו אומרים, אנחנו roommates, ככה אומרים לי אנשים, אז זה לא אומר שהם מאושרים, אלה ב-30%, כמה באמת מאושרים? אחוזים בודדים. מצד שני, רואים שבכל זאת יש כאלה מאושרים, יש, אתה הולך במונסי, בשבת, אתה רואה זוגות, 20 שנה, 30 שנה, הולכים, נשואים, מאושרים, מאוהבים, חיים ביחד, חושבים אחד על השני, מקריבים אחד, יש, זה לא שאין. מה הסוד של אלה? מה הסוד של אלה? אז הנקודה היא כזאת, כמו כל דבר בחיים, אתה רוצה להיות אקאונטנט טוב, אתה חייב ללמוד ביסודיות את כל חוקי המס הכנסה, כל חוקי ה-IRS, כל הזמן החוקים משתנים, כל הזמן יש דברים חדשים. אם אתה לא מעודכן, אתה עושה נזקים שיעלו מיליונים לחברות. וזה כל הזמן קורה, מי שמתרשל במלאכתו גורם חורבן. עורך דין לא טוב, אנשים יושבים כל החיים בבית סוהר בגלל טעות טיפשית של עורכי דין. או שופט שלא יודע את החומר יכול לטעות בשנים מאסר לפה ולפה. זאת אומרת, עובדה שערעורים מצליחים כל הזמן, שרואים שהשופט מי שלא בקי בתחום שלו גורם לחורבן. עכשיו, יש דבר יותר חשוב מחיי הנישואים, הרי זה כל חייך, אתה בן 20, אתה מתחתן, אתה עד גיל 70 אמור להיות נשוי. 50 שנה אתה הולך להעביר עם בן או בת זוג, ולא תלמד מה זה מוסד הנישואים. לכן אני אומר, הבעיה מתחילה בזה שכל הזוגות שמתחתנים בכלל לא מבינים מה זה נישואים. חושבים שזה כמו בסרטים, הוא הכיר אותה, היא זיזה ככה את השערות, הוא בא עם השרירים שלו מהג'ים, חייכו אחד לשני, כמו איזה שני כלבים בשדה, היא מזיזה את הזנב, אחרי 5 דקות יש להם גורים והם כבר גרים ביחד. זה לא עובד ככה. זה אצל הבעלי חיים עובד ככה. אין להם בחירה, הם חיים לפי אינסטינקטים ותאוות. אבל היהדות מלמדת אותנו, זה שברא זכר, זה שברא נקבה, קבע חוקים. אם כל אחד לא יודע את תפקידו במלאכה, חיילים, יש חייל שתפקידו בקשר, יש חייל שהוא טייס, יש חייל שהוא טנקיסט, יש חייל שהוא מרגל, יש חייל שהוא מבשל, הוא טבח. גם אותו צריכים, גם מלעדיו הצבא לא יתפקד. גם זה שמנקה את השירותים צריכים. כל אחד יש לו תפקיד בחיים. ברגע שהגבר לא יודע את תפקידו,
והאישה לא יודעת את תפקידה, למעלה אין סיכוי שמוסד הניסויים יצליח, אין סיכוי. כי כל אחד מהם חושב שתפקידו הוא אחר, ולכן המערכת נכשלת מיד. זה יכול למשוך כמה שנים, כמו מכונית ששמים בה דלק עם חול, עד שהמנוע עולה באש. אבל זה כבר רואים שזה מקרטע. זה בעיה ראשונה. בעיה שנייה, איך בדיוק ידעו? אם 80% מהציבור הם חילונים שבחיים לא נגעו בתורה, ואין להם את חוקי היצרן. הם גם לא מכירים את חוקי היצרן. רובם לא מודים בחוקי היצרן. זה לא מעניין אותם בכלל. תיתן להם תורה, הם אלרגיים לזה, הם לא רוצים לפתוח. איזה סיכוי יש להם להצליח במוסד הניסויים? מבחינתם ניסויים זה בדיוק כמו בעלי חיים. הכירו אותה בבר, שתו קצת לחיים, לקחו קצת סמים ביחד, ואחרי זמן רוצים להקים משפחה. זה לא עומד, זה לא יעבוד ככה. זה שיש ביניהם תאווה חזקה, פיזית, זה לא אומר שיש ביניהם קשר רוחני. זאת אומרת, ביהדות יש מלכות שאנשים לא שמים אליו לב. יש אהבה ויש תאווה. ולא סתם קוראים, היהדות זה לשון קודש, זה לשון של בורא עולם, זה לא אנשים המציאו את השפה הזאת. כל השפות בעולם, יש אלפי שפות, זה אנשים כמוני וכמותכם, ישבו בוועדה וחשבו איך לקרוא למילה הזאת, ובמשך השנים הוסיפו ושינו ושכללו. ככה זה האקדמיה לעברית המודרנית. אבל העברית האנשנט, המקורית, המקראית, זה שפה של זה שברת העולם. תורה ניתנה בעברית, אלוקים דיבר את 10 הדיברות לאוזני העם בעברית, לא דיבר באנגלית, לא בערבית. השפה שלנו, מה שאנחנו קוראים עברית, היא מעורבת עם הרבה שפות לועזיות. השפה העברית של התורה היא שפתו של זה שברת העולם. שהוא אמר, והיא אור, הוא ככה אמר, והיא אור ונהיה אור. כן? וכל הפסוקים שמופיעים בפרשת בראשית על בריאת העולם, כן, המים, יפרדו המים, השמיים מן השמיים, כל במאמרו, 10 מאמרות נברא העולם. הוא אמר מילים והעולם התנהג, חומר התנהג לפי הפקודות שלו. זאת אומרת, זה לשון הקודש. עכשיו הוא למשל אמר איש ואישה. הוא קרא לאדם אדם. למה הוא קרא לו אדם? אין שום מילה מקרית, כיוון שהוא בא מן האדמה. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, והיפח באפיו נשמת חיים, נכנסה הנשמה לגוף, והיא האדם לנפש חיה. 3 שלבים, קודם כל בובת חול, אחרי זה נפחו לו בנחיריים נשמה אלוקית, שזה אנרגיה אלוקית מושלמת, שזה חלק מבורא עולם, נכנסה בתוך האדם, והיא האדם לנפש חיה. התורה מסבירה רוח ממללה, יש לו יכולת להבין, לשמוע, לזכור, כל היכולת לדבר, לתקשר, ללמוד, לפקוט, לצחוק, לאהוב, כל התכונות הרכוניות האלה זה הנשמה. ומה זה המוות? כתוב בספר קהלת, והגוף יושב לאפר כי ממנו לוקח, והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, הוא נתן אותה. כן? זהו זה. חיים ומוות, 2 פסוקים, אתה מבין הכל. עכשיו אתה הולך לתורה שבעל פה, שהיא ההסבר של התורה שבכתב, בלעדיה אפשר להבין כלום, וכתוב 3 שותפים באדם. הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. הגמרא מביאה רשימה, מה מה-DNA של האדם בא מאבא שלו, איזה חלקים בגוף. מה בא מהאימא, ואז נותנים רשימה מה הקדוש ברוך הוא נתן. בואו רק נתמקד בזה. הקדוש ברוך הוא נתן נשמה, רוח, היכולת לשמוע, היכולת לדבר, יכולת ללכת, כל הדברים הרוחניים שיש באדם, בורא עולם טבע בתוכו. ברגע שהגיע זמנו של האדם להיפרד מן העולם, הבאתי לכם פה דיסק חיים אחר המוות, שם אתם תראו את הגמרא הזאת על המסך, זה עשוי בצורה מקצועית, שם זה יסביר לכם את כל העניין הזה של החיים, חיים אחר המוות, גלגולי נשמות, כל מה שקורה היום בעולם שאתם אולי לא מבינים. אבל ברגע שמגיע זמנו של האדם להיפרד מן העולם, בא בורא עולם ונוטל את חלקו, הוא משאיר את חלקם של אבי ואמו, והאדם מוטל כאבן שאין לה הופכים, אין, אי אפשר להזיז אותו. יש לו את אותם איברים, אותם גידים, הכל אותו דבר, הכל. הגופה עוד חמה, שהוא לא יכול לזוז. למה? הנשמה יצא מהגוף. ומה הראיה לזה? יש אנשים שמתים מוות קליני לכמה דקות, ואז הנשמה חוזרת לגוף, והאדם חוזר לחיים. ועל פי חוקי המדע, אם אדם הוא 6 דקות ללא דופק, ללא חמצן, ללא גלי מוח, ללא הרגשה, יש לו 5 סימפטומים של מת, גם אם הוא ישוב לחיים, הוא כבר brain damage, הוא כבר לא יכול לתפקד יותר. והיום יש לכל כלל, אמנם יוצא מן הכלל, אבל היוצא מן הכלל מתגבר מיום ליום. זאת אומרת, יש יותר ויותר אלפי מקרים של אנשים שמתים יותר מ6 דקות, והם חוזרים לחיים תקינים. אחרי 40 דקות, בן אדם מת, הגופה התקררה,
שרפו אותה עם סיגריות כבר. הוא לא מזיז, הוא לא פוצה פה. פתאום הוא חוזר לחיים, הוא מתאר שהוא טייל בבית חולים, הנשמה שוטטה, והוא מרגיש את כל הניתוחים, כל הדקירות, כל החתכים. פתאום הוא מרגיש כאבים. זאת אומרת שהנשמה הייתה מחוץ לגוף, אין מערכת עצבים, אין כלום. רק הנשמה חזרה לגוף, מתחילים הכאבים. זה דבר מעניין מאוד. עכשיו, כיוון שבורא עולם ברא את האדם וחווה, כבר בפתיחה לתורה הוא מסביר מה התפקיד של כל אחד. למשל, החווה הם אנשים, זאת אומרת, האב טיפוס של אנשים, היא לא נבראה באותה צורה כמו שהאדם נברא. הרי בורא עולם יכול היה לעשות אדם, חווה. אבל אי אפשר שיש שני בוסים במערכת אחת. אי אפשר. אף מערכת לא מצליחה שיש שני בוסים. גם שיש שותפים, צריכים לדאוג שאחד הוא הבוס הראשי ואחד הוא קצת פחות. אבל אם שניים יש להם בדיוק את אותו סמכות, המערכת לא עובדת, כי כשם שפרצופיהם של האנשים שונים, כך דעתם שונה. כל אדם יש לו את הייחוד שלו. עכשיו תקשיבו טוב. האדם נברא מן האדמה, והוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה האישה נבראה? מצלעו של האדם. כתוב ויפה להשם תרדמה על האדם, ולקח צלע מהגוף שלו, מה שנקרא לוקחים DNA, וברא ממנה את חווה. כן, תודה. הוא ברא את חווה מהאדם. זאת אומרת, החיות של האישה, מאיפה בא? מהאדם. וגם התורה אומרת מפורש, היצרן, הוא היחיד שיכול לסמוח. תשכחו גם מהפמיניזם ומזכויות הנשים וזכויות הגברים ודמוקרטיה. שימו את כל הדברים האלה רגע בהולד. אנחנו מדברים עכשיו מה התורה אומרת, בפתיחה של התורה, בדף הראשון. מה התורה אומרת? וירא השם כי לא טוב היות האדם לבדו, זה לא טוב לאדם שיהיה לבד, ויברא לו עזר כנגדו. עזר כנגדו, למה עזר כנגדו? כנגדו זה מולו, בעברית תקינה, כנגדו זה ממול. אם זכה עזר, התורה שבעל פה מסבירה, לא זכה נגדו. אויבי איש אנשי ביתו, ככה כתוב. אם אדם הוא לא הולך ברצון השם, הראשונה שהולכת נגדו וממררת לו את החיים זה אשתו. אבל אם הוא עושה את רצון השם, אשתו נכנעת בפניו ומקבלת אותו. למה? כי הקדוש ברוך הוא עוזר שיהיה להם שלום בית. לכן, שימו לב, איש ואישה, איש כותבים א' י' שין, אישה א' שין ה'. אומרת התורה, אם אתה מוציא את היוד מאיש, נשאר אש. אם אתה מוציא את ה' מהאישה, נשאר אש. יוד וה' זה שמו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, כתוב בפסוק. כן? זאת אומרת, השם של הקדוש ברוך הוא, הוא נמצא בתוך אדם ואשתו. בית שיש בו קדושה על ערכי היהדות והתורה, זאת אומרת לשניהם יש יראת שמיים מהבוס הגדול, אז ממילא כל אחד פוחד לפגוע בשני, לא בגלל שזה רק אני ואת, כי אנחנו כבר רגילים אחד לשני, כי יש דין ויש דיין, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, שאדם שיודע שיש סמכות עליונה שמשגיחה עליו ושופטת אותו לפי מעשיו, ממילא הוא משתפר במעשים שלו, כמו שבארץ פתאום כולנו עושים לאט. למה? כל פינה יש מצלמה. עושה עם ה-GPS בדרך לירושלים, כל 200 מטר, מצלמה לפניך. כל הארץ מצלמות, אז כולם עושים לאט. למה? אתה יכול לקבל 20 רפורטים בנסיעה של שעה. אתה פושט רגל בנסיעה אחת לירושלים. למה? אין לך ברירה, אז כל הארץ מצלמות, פתאום כולם נהיו נהגים טובים. מה קורה? כשיש מצלמה, מתנהגים אחרת. תנסו רגע לדמיין שיש לכם אינטרקום כמו בארץ. פעם... בארץ האינטרקום שמישהו לוחץ על הכפתור, אתה מרים את הטלפון, שומע אל מי זה, ואז לוחץ לו באזין, נכון? ואז אם אתה משאיר את הטלפון, שומעים בכל המסדרון, בלובי של הבניין, כל מה שקורה בבית. אז זה קרה לפעמים שהילדים שחקים בזה, מורידים את הטלפון, זה תלוי ככה על הרצפה. עכשיו, כל השכונה יודעים מה אשתך צועק, מה אתה צועק. תארו לכם עכשיו שזה קרה לשומרי שבת, ושבת התחילה. אי אפשר לסגור. קרה לאיזה רב אחד. אז הוא סיפר בדרשה שלו, אומר, פתאום הבנתי מה זה עירת שמיים. כמה אני דתי כבר שנים, לא היה לי עירת שמיים מהשם. פתאום אמרתי, רגע, רגע, אפשר, קורא לי אשתו רבקלה, זה, למה? כל השכונה שומעת, למה עובדים? או אחד שקנה סופרמרקט, ועכשיו יש לו 20 פועלים, החליט לשים מצלמות. מיד באים 80% מהפועלים, מיד רוצים להתפטר. הוא שואל את הראשון, למה? אני עוד לא ראיתי לך במשכורת. התנאים אותו דבר, אולי אני גם אתן לך יותר כסף.
לא, אני אגיד לך את האמת, תראה, אני אוהב לחטט באף כל היום. פתאום שמת לי מצלמה מול העיניים. לא נעים, לא מתאים, שלום. השני אומר, שמע, אני יש לי תאווה לשוקולד, אני לוקח את השוקולד, אם אוכל ומחזיר למדף. עכשיו יש מצלמה, לא מתאים. אחד אומר, שמע, אני עושה השלמת הכנסה. אחד אומר, אני אוהב לישון. כל אחד יש לו איזה משהו, כולם ברחו, אחד נשאר. אומר לו, תגיד, למה אתה לא מתפטר? הוא אומר, אני, אין אצלי דברים לא עושה, אני עושה הכל כמו שצריך. אומר לו, אתה המנג'ר. למה? הוא לא פוחד מהמצלמה. זאת אומרת, אדם שיש מעליו מצלמה, הוא משנה את ה... אז נהיה לכל יחסי... מנג'ר על מי? כן, לא, לא. לא, צריך פועלים חדשים. צריך פועלים חדשים. אבל מה הנקודה? ברגע שאדם הוא חי עם אשתו, ויש בוס מעליהם, והוא יודע עין רואה ואוזן שומעת, כבר היחס שלו משתנה אוטומטית. דבר שני, תכף תראו איך אני מפשט לכם את הכל, שכל מוסד הניסויים יהיה לכם ברור אחת לתמיד. גם אתם תדעו, למי שרווק עדיין, וגם מי שנשוי, איפה כדאי להשקיע, איפה לא, ואיפה, מה אפשר לשפר, ומה זה כבר מקרה אבות. תכף נבין הכל. בכל אופן, אז התורה אומרת כזה דבר. שאדם נושא את אשתו, הוא נותן לה כתובה. מאיפה באה המילה הזאת כתובה? צריך היה להיות כתב. כותב לה כתב, נותן לה כתב. מה זה כתובה? יש ו' וה' מיותרות בפסוק. יש י' וה' בתוך השם של איש ואישה, צריך ו' וה'. לכן למילה כתובה, במקום כתב, כתוב כתובה. הו' וה', ואז יש י' ה', ו' וה', ושם השם כולו בתוך הבית. ברגע שאין כתובה, אין שלום בית. דבר ראשון שצריכים לבדוק, שבא זוג אומרים אין לנו שלום בית, אם הם שומרי מצוות ויודעים תורה ויודעים ועדיין אין שלום בית, ישר הרב צריך להגיד תראו את הכתובה, לראות אם יש טעויות, משהו שם לא בסדר. אם יש כתובה, יש שם השם שכינה בבית. אין כתובה זה בעיה. אז לכן צריכים את היוד ה', יוד ה', ו' ו-ה' בתוך הבית. עכשיו כתוב שאדם מזדווג עם אשתו. אדם מזדווג עם אשתו, זה לא דבר פשוט. זה פעולה יותר אחראית מלהיות אחראי על פצצת אטום. למה? אני אסביר לכם מה פירוש. פעם חשבתם, אדם חושב שעכשיו הוא עם אשתו, אז הוא חושב על התאווה המינית. אבל אם תשים את זה רגע בצד, את התאווה הבהמית, תחשוב איזה כלים נתן הבורא בידיך. אתה ואשתך יכולים הלילה להחליט על הורדת נשמה מהעולמות העליונים לעולם הזה לתיקון חדש. יש נשמות בבנק שנקרא תוהו, יש מקום בשמיים שנקרא תוהו, כל הנשמות שנפטרו ונפרדו מן הגוף, מחכות להתגלגל מחדש. אני לא מדבר אלה שהלכו לגיהנום, כף הקלע, אלה, השם יעזור להם. אני מדבר אלה שחושב שלהם צ'אנס חוזר, להתגלגל מחדש. בהרצאה של חיים אחריו, המוות, תבינו מה זה גלגולי נשמות, בצורה מדעית זה מוכח. אבל אדם רוצה עכשיו להתגלגל. יש עכשיו זוג שהקדוש ברוך הוא רוצה למנות כבייביסיטר של אותה נשמה. כולנו בייביסיטר, הילדים הם לא שלנו. הם רק פיקדון בידינו, זה מה שאנשים לא מבינים. מה הילד, מה אני אעשה, הוא יעזוב את הבית, ככה. הילד הוא לא שלך. אתה רק צריך לגדל אותו עד שהוא יהיה עצמאי וזהו. כתוב ועזב את אבי ואימו ודבק באשתו. זה פסוק מפורש. למה? בגלל שאבא ואמא סיימו את תפקידם. עכשיו, מה זה שבעל מקיים, מזדווג עם אשתו, הם יכולים עכשיו להוריד נשמה, כמובן שבורא עולם יחליט איזה נשמה, למי מתאימה הנשמה הזאת, באיזה עיר, באיזה מקום, איזה סביבה הם גרים, מה הרמה הרוחנית שלהם, יש בזה אלפי קריטריונים. אבל דבר אחד צריכים לדעת, הגמרא מסבירה, למה כשהדרך הקשרה ביותר להזדווג, הוא שהאישה עם הפנים כלפי מעלה והאיש כלפי מטה. למה זה? כי הגמרא אומרת דרך האדם לכבוש, הזכר הוא הכובש והנקבה היא הנקבשת. למה קוראים לבעל בעל? למה המילה הזאת? באנגלית זה husband, אין לזה משמעות, סתם מילה, זה כאילו בן זוג. בעברית, המילה בעל מסבירה את המהות של האיש. מה הפירוש? בעל קודם כל זה בעל הבית. לכן בחתונה הוא נותן לה משהו שווה ערך. היא יכולה לקבוע מה הערך שהיא רוצה. היא לא חייבת להסכים לטבעת, היא יכולה להגיד רוצה בית בבברלי הילס. הוא אומר לה, טוב, לא מוכן, אין דיל. מה שהיא רוצה, יכולה להגיד, אני רוצה 100 מיליון דולר. הוא אומר, אוקיי, אני מוכן. הרוויחה. או היא רוצה להגיד, תן לי בכתובה כך וכך מיליונים. שאם תעזוב אותי, כך וכך יהיה לי. זאת אומרת, כל זה לפני החתונה. אבל הרגע שהסכימו על המחיר, הוא קונה אותה כמו שקונים חפץ לכל דבר. למה התורה רצתה להגיד לאישה,
החיות שלך זה בזכותו, הוא קונה אותך, הוא הבעל הבית שלך. אבל יש לך זכויות שלא אין, תכף נראה את הזכויות של האישה, של הגבר אין. נסביר את שני הצדדים. עכשיו, למה קוראים לו בעל? מלשון בועל. הוא זה שצריך להיות היחיד שבועל אותה, אף אחד אחר לא. על פי היהדות, מותר לאדם, נכון שזה לא נהוג, לא להיבעל, אבל אני רק אומר מה מותר. מותר לגבר שיהיה לו יותר מאישה אחת. גבר יכול להתחתן עם אישה באמריקה, אישה בישראל, אישה איפה שהוא רוצה. יש לו כמה נשים. בזמן התנך, בימים הקדומים, היו לאנשים כמה נשים. אישה לא יכולה שיהיה לה יותר מאיש אחד. יש כאן כמה סיבות. סיבה ראשונה, אם לאישה יש שתי בעלים, לעולם לא ידעו למי הילדים שייכים. לא ידעו אם הילד כהן, לוי, ישראל, ממזר וכו' וכו'. לא ידעו אפילו כל מיני עניינים של שיוכים, למי הוא שייך, אף פעם לא ידעו, כן? אז זה דבר ראשון. דבר שני, מבחינה רגשית, גבר יכול להתאהב בשתי נשים. הוא יכול להיות מאוהב עכשיו באישה, ואחרי זה להתאהב בעוד אישה, להתחתן איתה, והוא עדיין אוהב את הראשונה. אישה מבחינה, למרות שהעולם היום הוא נחרב לגמרי, לצערנו הרב, אני אומר, מה זה אמור להיות? אישה היא נקשרת רגשית לאחד, ובדרך כלל למי? לזה הראשון שהיא הייתה איתו הכי הרבה מכל החיים. וגם אישה, בורא עולם ברא אותה עם סילד. פירוש, שכולם ידעו אם היא חפץ משומש או מוצר חדש. פירוש, היא לא יכולה לשקר אותך, להגיד, לא הייתי בחיים עם אף איש. אין כזה דבר, הגוף מעיד עליה, אם זה אמת או לא. אצל הגבר אין שום סימן. למה? הוא לא באמת חייב לדין וחשבון. הוא יכל כבר להיות עם 10 נשים ולהתגרש וזה ולבוא עכשיו וכאילו לא קרה כלום. אבל אישה שכבר הייתה עם איש אחר, זה לעולם לא יהיה אותו דבר עם האיש השני. לעולם לא. לכן שמו לה, כמו בחנויות, שמים מסביב לבקבוקים, טבעת. כדי שתדע אם מישהו כבר פתח את זה או לא. פתחו, זה כבר לא אותו דבר, לא רוצים לקנות. וגם בתורה כתוב שנושאים אישה בתולה, משלמים כפול עליה. ברגע שהיא כבר או גרושה או אלמנה וכו', חצי מחיר. כבר התורה מראה לך שאישה משומשת, המחיר שלה ירד פלאים. זה כמו אוטו. מזה פחדתי. טוב. רגע. עכשיו השאלה היא כזאת. למה הגבר פניו למטה והאישה פניה למעלה? כיוון שכל אחד בזמן שמביאים נשמה חדשה לעולם, חייב להתקשר מבחינה רוחנית לכור מחצבתו. למקום שממנו הוא נחצב. הגבר מסתכל על הארץ, משם הוא בא, והאישה מסתכלת למעלה על הגוף של הגבר, הצלע שממנו היא נבראה. וככה, החיבור העיניים זה חיבור רוחני הכי חזק שיש. לכן כתוב בתורה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למה לא כתוב בתורה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם חוטאים אחריהם? כן? יכולה, התורה יכולה להגיד מילה יותר מדויקת. למה אשר אתם זונים? כי זה מעשה זנות. הזנות מתחילה בראייה אסורה. אדם מסתכל על אישה, במיוחד שהיא לא צנועה והיא לא שלו, ואז מתחילים, זה עופר לשלב, ועד שזה מגיע לשלב המעשים, ואז היא נכנסת להיריון, ואז רוצים לרצוח את הילד, כי זה לא מתאים כרגע, היא באמצע הקריירה וכו', וככה נרצחו 2 מיליון תינוקות מאז קום המדינה ועד היום במדינת ישראל. בגלל שאדם עושה נגד מה שכתוב בספר החוקים של בורא עולם. עד איזה שבוע אפשר לעשות הפעלה? קודם כל אי אפשר בכלל לעשות הפעלה. במקרים מיוחדים שאי אפשר בכזה... רק בזמן שהתינוק מסכן את אמו, יש כלל, דין רודף. ברגע, כל יהודי, לאו תינוק, לא דווקא תינוק ואמא. כל יהודי שמסכן אחר יהודי אחר, אנחנו מחויבים להזהיר אותו, שיעזוב אותו. ואם הוא ממשיך לסכן את חייו, מותר להרוג את הרודף. גם אם בסוף בדיעבד יתברר שהרודף היה שוטר וזה רוצח, לא חטאנו. כי זה מה שהתורה, אין זמן עכשיו לבירורים. אומרים לו, אדוני, תפסיק, הוא רודף אחריו, רוצה לדרוס אותו, רוצה להרוג אותו, רודף אחריו עם סוס. כן, אז עכשיו ברגע שהעובר מסכן את אמו, אז מותר להרוג אותו. בגלל שפיקוח נפש. מבחינת לא מתאים כרגע. אין שום היתר, זה רצח בדם גמור, אין שום היתר. הפעלה זה רצח גמור, תראה סרטון של דוקטור שוסיים ב-MRI, שמראים מה הולך בבטן, בסנוגרם. אתה רואה שהתינוק בורח מהסכין ימין ושמאל עד שהורגים אותו. קודם כל תדע, אחרי 40 יום יש כבר דופק, מערכת העצבים מושלמת, המוח עובד, האינטואיציה עובדת, למשל עשו ניסיון. בחודש השלישי להיריון דקרו, הכניסו מחט, דקרו את העובר באף. הוא הזיז את הראש לצד שמאל. מה מבינים מזה?
א', המערכת העצבים מושלמת, הוא מרגיש כאב. ארבע פעמים חזרו על הניסוי, כל פעם הוא הזיז את הראש לצד שמאל. בפעם החמישית, לפני שהמחט נגעה לו באף, הוא כבר הזיז את הראש. זאת אומרת, המוח כבר מושלם. כל המערכת עובדת, הוא כבר מבין, סכנה מגיעה, זה בחודש השלישי להיריון. כמעט כל ההפלות בעולם מתבצעות אחרי החודש השלישי. כמעט כולם. לכן כל ההפלות הם רצח גמור, יש לו דופק. אתה יודע, עשו ניסוי בארץ. אז אם זה מתחת ל-40 יום, זה כן? עכשיו, אם זה מתחת ל-40 יום, זה רצח במדרגה יותר נמוכה. אתן לך, אני אסביר לך מה הכוונה. גם ברצח יש מדרגות בתורה. אתן לך דוגמה. אם עכשיו אני לוקח סכין ומכניס אותו ללב של מישהו, בידיים שלי, אז בית דין, לפי התורה, מוציא אותי להורג. אבל אם קשרתי אותו בתוך בית שהייתה שם שריפה, או שנעלתי בפניו את הדלת, לא הרקתי אותו בידיים, הרקתי אותו בגרמה. זאת אומרת, משהו, זה כאילו second degree, זה הכל לקוח מהתורה, כל מה שאתה שומע, second degree וכו'. זאת אומרת, אני באמת לא הרקתי אותו בידיים, אבל אני הסיבה מסייעת לזה שהוא מת. זאת אומרת, יכול היה עדיין להיות לו נס, שהוא יצא משם, לא יודע, ישבור, זה, הוא יכול היה עדיין לנצל, אבל אני הסיבה. אז עכשיו, שאני מגיע לשמיים, דנים אותי כרוצח לכל דבר, אבל בעולם הזה הבית דין לא יכול להוציא אותי להורג. יכול לתת לי מאסר, יכול להחליט מה לעשות איתי, אבל להוציא אותי להורג כבר לא יכולים. עכשיו, אתה רואה, אני אתן לך דוגמה מהפרשה האחרונה של השבוע. האחים רצו להרוג את יוסף. אבל אמר להם ראובן, לא נשפוך את דמו. אם אנחנו נהרוג אותו בידיים, נהיה חייבים בבית דין של מעלה. אולי טעינו בדין. הם עשו לו בית דין. אולי אנחנו חייבים בדין. בואו נזרוק אותו לבור שהיה בו נחשים ועקרבים. אם מגיע לו למות, הם כבר יהרגו אותו. אם לא, הוא ינצל. למה שנהרוג אותו בידיים? הבנת? וככה הורידו אותו לבור. באמת לא נגעו בו הנחשים והקרבים, נעשה לו נס. זאת אומרת, ראית שהם לא רצו להרוג אותו בידיים, כי זה מדרגה יותר גרועה. או אם קושרים אדם ליד אריה לעץ, כמה זמן יעבור עד שהאריה יטרוף אותו? האריה רעב. נכון? אבל כמובן, יכול להיות נס, אולי יבוא המשיח לפני ולא יהרגו אותו. זאת אומרת, לא הייתי ב-100% הרוצח, רק ב-90%, כן? זה מדרגות. אותו דבר, אם הורגים עובר לפני 40 יום, זה עדיין רצח, כי אפילו זרע לבטלה, אז הקבלה אומרת שזה רצח. זרע לבטלה, יש זרעונים, יש מיליונים של זרעונים, רק אחד מהם ייכנס לתוך הביצית. יש ביצית אצל האישה, הרי כל חודש, מה זה מחזור חודשי? מה זה כל הדימומים ברחם, שיש מחזור, שצער רחם צריך להתנקות, וכתוב בתורה אל אישה, בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה, עד שהאדם מסתלק, ואז מחכים 7 ימים להיות ב-100% ועושים בדיקות שאין אפילו טיפה דם, ואז היא תובלת במים חיים, והיא מתארת, לא מבחינה פיזית, מבחינה רוחנית, ואז מותר לו להיות איתה. מה כל התהליך הזה של המחזור? מה זה? המחזור זה כל הזמן הגוף של האישה מייצר ביציות. כל חודש הוא מייצר ביציות. אם עכשיו זרעו נכנס לתוך הביצית, זה מה שאנחנו קוראים הריון. זה מופרה בתוך הרחם, הרחם זה אינקובטור, ואז התינוק בעוד 9 חודשים יוולד לעולם. עכשיו, אם אין הזדווגות, אפילו שבעל ואשתו קיימים יחסים, אבל משמיים עוד לא הוחלט שיהיה להם, לא רוצים להוריד להם עדיין נשמה. היחסים הם מותרים, אשתו מותרת לו. אפילו אם בהיריון מותר. זה לא נקרא לבטלה. כי אחד מהתפקידים של היחסי מין זה שהבעל ואשתו יהיה ביניהם אהבה ואחווה ושלום וראות. מה למשל ההבדל בין המילה אהבה, בין המילה ידיד, כן? לבין רע. מה זה ידיד? מה זה חבר? סליחה, מה זה חבר? מה זה ידיד? ידיד זה שאתה לוחץ יד לאדם, נהיה ביניכם קשר רוחני. יד ויד גורם לידידות. ידיד זה יד יד. זה נהיה המילה ידיד. ויד זה גימטריה 14. נכון? אני עכשיו לוחץ לך את היד, אני 14. יש גם 14 חלקים ביד. אם תשים לב, האצבע הזאת זה 2, זה 3, זה 3. מפרקים, כן? זה 14. זאת אומרת, היד שלי ושלך זה נהיה 28, שזה כוח. שני ידיים, אחדות גורמת לכוח. כל התנ״ך מראה שאפילו הרשעים הכי גדולים שהייתה אחדות בימיהם, ניצחו במלחמות, גם מגדל בבל, הקדוש ברוך הוא אמר, הבה נבלבלה את שפתיהם. למה? הוא רצה להראות שאחדות, אפילו של הרשעים, של המורדים, אחדות קשה מאוד לנצח. אפילו של הרשעים, קל וחומר של הצדיקים. בכל אופן, אז מה קורה כאן עכשיו? יש חבר, יש רע. אין מילה נרדפת בלשון הקודש, אין כזה דבר. כל מילה בלשון הקודש המקראית, יש לה ייחוד שאין במילה אחרת. אין כזה דבר. למשל, חוכמה, בינה ודעת. תשאל את הפרופסור באוניברסיטה, חברי הפרופסור, מה ההבדל בין שלושת המילים האלה? הוא יגיד לך מילים נרדפות.
חוכמה, בינה, דעת, זה הכל אותו דבר. לא נכון. הוא לא מבין. למה? חוכמה זה אתה שומע מה אני אומר, אתה מבין את הפרטים. זה כל אדם יש לו. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר. אדם נבון זה אחד שיש לו חקירות שכליות עמוקות. כמה שאתה יותר מעמיק ושם לב לפרטים ויודע לקשר אותם, אתה בלש יותר טוב. למשל, אתה שמעת עכשיו אחד שאומר, המשטרה מצאה בזירת הרצח בוץ על השטיח. מה אתה מבין? שהיה גשם באותו מקום. לא הייתי בטקסס עכשיו, לא יודע מה הלך שם. אני כבר יודע, היה גשם, איך אני יודע? שמעתי בוץ, הבנתי, היה גשם, הרוצח השאיר בוץ. הבנת? אז אני כבר לומד דברים בסיפור שהם משתמעים מהפרטים שבאו לי על ידי החוכמה, זה נקרא בינה. ומה זה דעת? זה הדבר הכי חשוב בחיים. התורה אומרת, כל החיים תלויים בדעת. דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אין לך כלום. אתה יכול להיות מיליארדר, אין לך דעת, אתה לא שווה גרוש. אתה יכול להיות דלפון הומלס, אבל יש לך דעת, יש לך את כל החיים. כי במילא החיים זה לא ה-70 שנה שאנחנו פה, זה חיי הנצח שיבוא אחר כך. לכן דעת זה היכולת לקחת את כל מה שלמדת ורכשת בחוכמה ובבינה שלך, וליישם את זה למעשים. זאת אומרת, הבנת ששבת זה אותי ביני וביניכם, ושאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. מי מדבר פה? זה שברא את כל העולמות, בורא עולם. ביני ובין בני ישראל, אות אי לעולם. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת והיא נפש. כן? ומה עוד כתוב? מחלליה, זה אלה שהופכים את שבת ליום חול רגיל, מות, יומת. מות בעולם הזה, חיים יותר קצרים יהיו לו, ובעולם הבא אין לו חלק, יומת. ונחרטה הנפש ההיא מישראל, וזה חוזר בתורה 12 פעמים, יותר מכל דבר אחר. עכשיו אדם, מחלל שבת, אדם שיש לו חוכמה ויש לו בינה, וקורא כזה פסוק 12 פעמים בתורה של בורא עולם, הוא מסוגל לחלל שבת? לא יכול להיות. אם הוא ייכנס למכונית ויניע אותה, הוא עובר על הכלל, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אם הוא מדליק סיגריה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אסור ליצור אש בשבת. ברגע שהוא עושה את זה, זאת אומרת, זה הוכחה שאין בו דעת. כמו שעכשיו אני אגיד לך, יש ספק של 10% סיכוי שיש רעל בכוס. אדם בר דעת לא נוגע בכוס. אבל זה 90% שהכוס נקייה. אבל אפילו אחוז, אפילו 10% מי ישתה מהכוס. רק אדם טיפש, אדם שאין לו דעת. לכן הגמרא אומרת דבר חמור ביותר. מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. כל חוקי החסד והצדקה לא תקפים לגביו. למה? אם הוא לא מרחם על עצמו, אין לאף אחד חיוב לרחם עליו. אם הוא יהיה אכפת לו מנשמתו, אז אני מחויב גם כן להגן על נשמתו ולעזור לו בכל מה שאפשר. אבל אם אחד רוצה כסף, כי הוא רוצה לקנות הרואין, אני יש לי חיוב לתת לו כסף? הוא חייב הרואין, הוא סובל בלי זה. זה בעיה שלו, לא שלי. הוא רוצה אוכל, אני אתן לו, כן. אבל הרואין, אני לא חייב לממן לו. כן? הוא רוצה, אני יודע, מערכת למשחקי כדורגל. וזה, אני לא חייב לממן לו. הוא רוצה ללמוד תורה, או, אז עכשיו אני יודע, יש נחת רוח לבורא עולם מזה. זאת אומרת, כל דבר הוא לא, אל תיקחו אותו כמובן מאליו. זה דוגמה, אין אצלנו מילים נרדפות. אז אני אתן לכם דוגמה עכשיו לכאן. מה זה ההבדל בין חבר לרע? חבר זה אחד שאתה מתחבר איתו. יש ביניכם חיבור. זה לא בהכרח שאתה אוהב אותו, ולא בהכרח שהוא אוהב אותך, אלא מכורח הנסיבות. כרגע אתם חייבים לשתף פעולה. אבל זה לא אחד שאתה יכול לשתף אותו בסודות שלך ולגלות לו את כל הסודות האפלים שלך. רע זה גם דומה למילה רע. זאת אומרת, אתה יכול לגלות לו את כל הרע על עצמך ואתה סומך עליו. מאיפה לומדים את זה? הנה, בפרשה האחרונה כתוב יהודה, הלך לתמר, הכיסתה את פניה, כי הזונות דרכם היה לחסות את פניהם, ואז כתוב, וישלח לגדי עזים, הוא היה חייב לה לשלוח לה את הגדי, על ידי רעהו האדולמי. רע, הוא לא השתמשו חברו. רע, רע, הוא שמח עליו שהוא לא יגלה לאף אחד שהוא הלך לאישה זונה. זה אתה לא יכול לסמוך על כל חבר. יש חברים יעשו מזה סלט בתקשורת, יחגגו עליך. זה ההבדל בין חבר ידיד, רע אמיתי לבין סתם חבר שאתה מחובר איתו. חבר זה כלום. אבל רע, זה לכן אומרים אהבה ואחווה, שלום ורעות, כל מילה יש לה מעלות משל עצמה. טוב, נחזור לעניין. אז עכשיו, בעל הוא נמצא עם אשתו, הם מורידים נשמה לעולם. הם בעצם בייביסיטר של הנשמה הזאת. הנשמה הזאת היא עכשיו תרד לעולם, ו...
אחד הדברים שישפיעו מאוד על הילדים זה איך הבעל מתייחס לאשתו בבית. כמו שאמרתי, בעל, היא צריכה לדעת שבעלה מבחינתה הוא מלך. אבל התורה אומרת, אדם חייב לכבד את אשתו. חייב לתת לה מתנות בחגים, חייב לעזור לה, חייב לתמוך בה נפשית. והדבר הכי חשוב שרוב הבעלים לא יודעים, כולל הדתיים, שבעל שהוא מבזה את אשתו והוא לא נותן לה את מה שהוא התחייב בכתובה, זה בדיוק כמו לאכול חזיר או לא להניח תפילין. רק אנשים לא מבינים את זה. אני אתן לכם דוגמה. כתוב בתורה ששלוש דברים, כן, שלושה דברים בעל מחויב לאשתו. ולכן הוא כותב לה את זה במסמך ליגלי, שברגע שזה ביד שלה, הוא בידיה, גמרנו. הוא כותב לה שהוא חייב לזון ולפרנס אותה ולספק אותה ביחסי אישות. פירוש, הוא לא יכול עכשיו ללכת עם החבר'ה ולהשאיר אותה לבד בבית. אין כזה דבר, זה נגד מה שהוא חתם בהסכם. הוא חייב לספק אותה לפי הצרכים שלה, כל אישה והצרכים שלה. כל אדם והתאוות שלו והצרכים שלו והמצב הנפשי שלו והלידות שלו וכו'. זה חיוב מהתורה. זאת אומרת, בעל שאשתו אומרת לו, אני רוצה להיות איתך, והוא אומר לה, לא, לא, אני עכשיו רוצה עסוק בסוגיה, אני רוצה ללמוד, והיא רוצה, אומרת לו שהיא רוצה להיות איתו, והוא לא מסכים, הוא בדיוק כמו לאכול חזיר. למה הוא מחויב על זה בפרסונל גרנטי על ידי שני עדים, שהוא התחייב לה על זה, ולכן אם הוא לא עושה את זה, הוא עובר על עבירה מהתורה, אין פה חוכמות. והוא חייב לתת לה בגדים, לפי הכיס שלו. אם הוא מיליונר, אז הוא ייתן לה לקנות משהו, זה כלום בשבילו, 1,500, 700, זה כלום. האם הוא אני, אז הוא מספק לה לפי מה שהוא קונה גם לעצמו. אם הוא קונה לעצמו חליפה ב-$100, אז מי תקנה ב-$100? אם הוא קונה לעצמו ב-$5,000, ואחר כך הוא אומר לה תקני ב-$50, אז הוא לא מקיים את המחויבות שלו, כי הכל הולך לפי הכיס. והוא חייב לתת לה אוכל ומקום לגור, שזה מזונותיו של האדם. כנגד, התורה אומרת שכל מה שאישה מצאה, כל מה שהיא מרוויחה שייך לבעלה. אבל, האישה יכולה להגיד לבעלה, אל תזון אותי, אל תפרנס אותי, אני אפרנס את עצמי. זאת אומרת, אם היא מרוויחה הרבה, נגיד שהיא איזה דוקטורית שמרוויחה הרבה ובעלה בקושי מרוויח, בעלה נוח לו שהיא תרוויח לו הרבה וכל מה שהיא מרוויחה, הוא שולט בכסף. אפילו שהיא מרוויחה יותר, כי מוסד הנישואים זה יחידה אחת. אז כתוב אשתו כגופו, אז היא מרוויחה, זה בעצם שלו. אבל היא יכולה להגיד לו, אתה יודע מה, התחייבת לי שתיתן לי מזונות, התחייבת לי שתיתן לי זה, אין בעיה, אני אזון לפרנס את עצמי, אני אקנה לעצמי בגדים, אוכל, הכל, אתה לא צריך לתת לי שום כסף, אבל את המשכורת שלי אני לוקחת לעצמי, יכולה להגיד לו את זה. אבל כל עוד היא תלויה בו, היא גרה אצלו, הוא משלם לה, אז החכמים קבעו תקנה בתלמוד, כדי שלא יהיה איבה ביניהם, כי אם הוא גם צריך להכיל אותה, גם לתת לה מקום לגור, גם לקנות לה בגדים, גם לקנות לה תכשיטים בחגים, לדאוג לה לכל הדברים, ובסוף עוד גם היא לוקחת את מה שהיא מרוויחה, ניסויים לא היו מחזיקים מעמד. לכן עשו כאן מין בלנס כזה. קחי הכל, אני מבטח אותך, תעבדי, לא תעבדי, חופשת לידה, לא תוכלי לעבוד, תזדקני, לא משנה, אני חייב. חוץ מזה הוא כותב לה בכתובה כמה כסף הוא ייתן לה אם יום אחד הוא יגרש אותה. וזה הזכויות היחידות שלה ביום הגירושין. מה פירוש? אם יש לו מיליארדים, בניינים, עניינים, מה שאתם רק רוצים, ויש לו בנים, ביום שהוא מת בלי צוואה, הבית דין לא יכול לתת לאישה כלום, רק את מה שכתוב לה בכתובה. זה הדבר היחיד שהיא מקבלת ביום שהוא מת או ביום שהם התגרשו. כל הכסף הולך לילדים שלו, לא לאשתו. אישה לא יורשת את בעלה. אלא אם כן, הוא כתב במפורש בחייו, אני משאיר את כל נכסיי בידי אשתי. אז הוא כבר נתן לה את הכל מתנה מחייו, זה הוא יכול. אבל אם הוא מת בלי צוואה, מה חוקי התורה? הבנים שלו יורשים, הבנות לא יורשות. אבל אי אפשר לזרוק את הבנות לרחוב, חייבים להכיל אותם עד שהם יתחתנו. ואז הבעלים שלהם יפרנסו אותם. כל עוד הם לא התחתנו, חייבים לתת להם כסף. עכשיו, מה קורה נאמר, בעל רשם לאשתו $1,000,000 בכתובה. יש לו בניינים ב-$50,000,000. ביום שהוא מת, לא היה כסף נזיל. עכשיו, הבנים שלו ירשו את הבניינים, והבניינים מכניסים הכנסות. היא באה אומרת, הנה יש לי כתובה. כתובת האישה קודמת לכל הנושים. חייב לבנקים, חייב הלוואות, חייב כל מיני דברים. האישה היא קודמת לכולם. אם למשל הוא השאיר $10,000,000 והוא חייב $100,000,000, קודם כל משלמים לאישה, מה שנשאר משלמים לאחרים. כן, זה התורה, אני מדבר איתך מה התורה אומרת. לאישה יש זכויות, זה לא צחוק. תקשיב טוב. כן, עכשיו, מה קורה? נגיד האישה עכשיו,
היא באה, היא אומרת נו, לבנים שלה, הנה אבא השאיר לי את הכתובה, $1,000,000. אומרים, איפה נביא לך שם $1,000,000? הוא השאיר בניינים, מה, הוא השאיר מלון, השאיר זה, אבל אין לנו $1,000,000. היא אומרת, אין בעיה, בוא נגיע להסדר. אני רוצה $20,000 בחודש, בזבוזים, לשכר דירה, לכל מה שצריך, עד שתמכרו את אחד הנכסים. ביום שתמכרו, תיתנו לי את $1,000,000, אתם פטורים מלזון ולפרנס אותי. והם הסכימו ביניהם, אין בעיה. אבל אם הם לא מסכימים, הבית דין כופים אותם, לוקחים להם בכוח את אחד הנכסים, מוכרים את זה ומשלמים קודם כל לאישה מה שמגיע לה, ושלום עלייך נפשי. עכשיו, אם לא ישיר כלום, רק חובות, הילדים שלו לא חייבים לשלם את החובות שלו. אבל עכשיו מי שצריך ללכת לאסוף צדקה, הם ימותו ברעב. הבנות פטורות. לא יכולים האחים להגיד לבנות, תראו, אתם יפות, תלכו, תדפקו בדלתות, ירחמו עליכם. הראו, אישה ככה באה, וזה, מה, בחורה, וזה, מה, ירחמו עליה, שלג, גשם, וזה, היא באה, מבקשת אוכל. אז אנשים מתביישים להגיד לאישה לא. אבל אנחנו נלך, להגידו, לך תעבוד, מה אתה בא לאסוף צדקה, נכון? לא שולחים נשים לאסוף צדקה, זה לא כבוד של בת ישראל. אלה הם צריכים לאסוף ולפרנס את הנשים. בקיצור, יש מערכת שלמה של חוקים. היהדות דאגה לכל אחד שיהיה לו ביטחון ופרנסה וכל מה שצריך. עכשיו, גבר שלא נותן לאשתו יחסים, לא נותן לה תשומת לב, כל יום עובר על, על עבירות הכי חמורות שיש בתורה. יש כאלה דתיים, זה על זה אמר שלמה המלך, אל תהיה צדיק הרבה. מרוב שהוא לומד תורה, התורה היא התרופה נגד כל היצרים. יצר לגנוב, יצר לאנוס, יצר לרמות, יצר לשקר, יצר של לשון הרע, יצרים של ספורט, כל מיני דברים שמעסיקים את האדם באבלי העולם הזה. ברגע שהוא שקוע בתורה, כל התאוות שלו מתות. אבל זה איליה וקוץ בה. למשל, היה אצלנו פעם בישיבה בחור מאוד נאה, כולו ככה אמר עולם, היה פרסונל טריינר במנהטן, היה מאמן את כל המפורסמים של הוליווד, של מנהטן. יום אחד חזר בתשובה, עזב את הכל, בא אלינו לישיבה למונסי. עכשיו הוא כבר יושב, הוא אדם מאוד יסודי. גם שהוא החליט להיות בעל שרירים, המית את עצמו, אכל בריא, התאמן יום ולילה, עד שנהיה מה שנהיה. עכשיו הוא החליט שהתורה היא אמת, הוא ראה הוכחות, הוא נהיה הדוק. אבל מה, איליה וקוץ בה, מראש שהיה לומד תורה, הוא לא מפסיק אפילו בהפסקות. הוא כבר נהיה במדרגות שכבר קשה למצוא. עד שאשתו באה ואמרה לאחד הרבנים, איזה מין חיים יש לי, הוא לא נוגע בי. הוא לא רוצה לגעת בה. למה? הוא כל כך שקוע בתורה, כל היצר הרע שלו מת. והגמרא אומרת, אם היה מתבטל יצר הרע של הריות, אף אחד לא היה נולד. אם לא היה לגבר תאווה לאישה, אף אחד לא היה רוצה להביא ילדים. כל הילדים כמעט באים לעולם בגלל התאווה הזאת. הגמרא אומרת שהחכמים בימיהם היה להם כוחות אדירים, היו מקובלים אדירים. פעם אחת ביטלו יצר הרע של עריות, ובמשך כמה ימים לא מצאו ביצה תרנגולת אחת שנולדה בארץ ישראל. הלכו, חיפשו ביצים בכל הארץ, אף תרנגול לא נגע בנקבה שלו. למה? ביטלו את יצר העריות מהטבע. ראו שהעולם לא יכול להתקיים, החזירו את היצר הרע של העריות, ועד היום אנחנו סובלים מזה. כתוב, במעמד הר סיני, כל מצווה שעם ישראל קיבלו בשמחה, יש לה ברכה. כל מצווה שקיבלו בבכי, אין למצווה הזאת מזל עד סוף הדורות. למשל, יש מצוות שיש להם מזל. למשל מזוזה. כמעט כל חילוני הכי אנטידת יש לו מזוזה. אפילו יוסי שריד, ביררתי, יש לו מזוזה. איך אחד כזה יש לו מזוזה? הוא שונא שנאת מוות את הדת ואת הדתיים, ויש לו מזוזה. אפילו יאיר לפיד יש לו מזוזה. בן של תומי. זאת אומרת, אנשים שמצעירים יום יום שהם נגד התורה, שמים מזוזה. ברית מילה זה מצווה עם מזל. אנשים שונא דת עושים ברית מילה. הרי זה נגד השכל. איך ייתכן שאדם שמצעיר שהוא נגד התורה, נגד הדתיים, מחליט לקחת תינוק בין 8 ימים ולחתוך לו איבר מן הגוף? לא, זה לא רק כמה תורה, זה גם בריאותי העניין. זה גם רפואי. זה היום מתחילים להגיד. מה היו לפני 30-50 שנה? שאנחנו היינו ילדים בגיל שלנו. אני אשאל לך שאלה. יש משהו הגיוני בדבר הזה. אם אתה לא מבין שהספר הזה הוא מבורא עולם, לא מבין, איך ייתכן? תחשוב שעכשיו אני אקח את התינוק שנולד לי ויחתוך לו חתך מהאוזן. יבואו, יגידו לי, מה חתכת לו את האוזן? תנוך האוזן. אני אגיד, מה? הוא לא מת מזה. חתוך פה חתיכה, שמתי לו פלסטר, הכל בסדר. מאסר או לא מאסר? מאסר ישר, נכון? איך כל העולם מרשה שיחתכו איבר לתינוק? וגם זה נגד השכל. תחשוב, זה,
נורא, אנשים בוכות, האבא מתעלף, אתה יודע, כל הסיבה, עולה כסף, צריך להכיל את כל הסועדים. זאת אומרת, שום דבר לא משתלב במצווה הזאת. הבנת? זה בגלל שחושבים שזה מזל, יריב. זה בגלל שחושבים שמזל. לא, אז אני מסביר לכם מה אני מתכוון, שהמצווה הזאת יש לה מזל. אבל למשל, מצווה טהרת משפחה אין לה מזל. רוב החילונים בארץ, טהרת המשפחה, רוב החילונים בארץ בכלל לא יודעים מה זה. ואלה שיודעים, לא אכפת להם, לא מזיז להם. אתה יודע שלפי התורה, בחור ששוכב עם אשתו לפני שהיא טבלה במקווה ואחרי שנגמרו ימי המחזור שלה, זה העבירה יותר חמורה מלשכב עם אמא שלו? ידעת את זה או לא? העבירה יותר חמורה. תבוא עכשיו לחילוני, תגיד לו מיליון דולר מזומן, שכב עם אמא שלך. תגיד, אתם הדתיים לא נורמליים, אתם משוגעים. הנה, אתה רואה כבר מה הוא אומר, תלוי איך היא נראית. מדבר על אמא שלו, הבנת מה הולך פה? תבין, אבל הוא מתבדח. אין אחד שיסכים כזה דבר. אבל תגיד לו, תהיה עם אשתך בלי מקווה, יגיד, מה זה מקווה, מה אתה צוחק עליי? מה לנו ולדברים האלה, נכון? אבל אתה שוכח, חביבי, מי אמר שאסור לשכב עם אמא? אותו בורא עולם, היום אתה כבר רגיל לזה, כי זה ישתרש בעולם. אבל אם לא היה בורא לעולם, לא יודעים כלום, יום אחד טבע. מה, אין בעלי חיים שהבנים עם האימהות? זה דרך הטבע, זה עולם כמנהגו נוהג. אבל אצל בני האדם כולם מבינים, גויים, אלה בשבטים, כולם מבינים, אמא זה אמא, היא מחוץ לטריטוריה שלך. למה? כי זה התורה אמרה, אותו דבר החיות וכולי, כל הגילוי העריות. אבל אל אשתך, זה אנשים לא לומדים. לכן זה נראה להם טבעי לחלוטין, הם לא מבינים מה זה מקווה, הם לא מבינים שזה טומאה נוראית, לא מדברים על לכלוך עכשיו, מדברים על טומאה, זה דבר רוחני. ולכן כתוב בתורה, אל אישה בנידה טומאתה לא תקרב לגלות ערוותה. למשל, שאומרים לאדם לא לשכב עם אמא שלו, עם אחותו, עם אשת אביו, כל הרשימה, כתוב, ערוות דודתך לא תגלה, דודתך היא. אסור לך עם דודה שלך. ערוות אמך לא תגלה, אמך היא. ערוות אשת אביך לא תגלה. כל מקום כתוב בתורה, ערווה, הכוונה יחסי מין, מקומות לא צנועים, כן? מה כתוב? לא תגלה. זאת אומרת, כשזה יישאר צנוע, זה מחוץ לטריטוריה שלך. פתאום, על אשתו, מה כתוב? ואל אישה, בנידת תומעתה לא תקרב לגלות ערוותה. עוד מילה יש בתורה. לא אין בתורה לא מקרים. זאת אומרת, אמא שלך לא תגלה ערוותה. אחותך לא תגלה ערוותך. אפילו אחותך החורגת. יכול להיות שאדם יש לו משיכה לאחותו החורגת, לא תגלה ערוותה. מה כתוב על אשתו? ואל אישה, בנידת תומעתה לא תקרב לגלות ערוותה. זאת אומרת, לא רק שלא תגלה ערוותה, אפילו לא תתקרב אליה. לא לאכול ביחד, לא תצלח, לשכב באותה מיטה, למה זה יוביל לאיסור שמה שכתוב, ונחרטו הנפשות האלה מישראל. בעל ואשתו, כל פעם שהם במחזור, עכשיו יכול להיות שנגמר לה המחזור, היא נקייה לגמרי. אבל היא עדיין לא טבלה במקווה, יכול להיות שכבר היא במנפוז, היא כבר 5 שנים לא מקבלת בכלל מחזור, כבר בת 60, ועדיין הוא חי איתה, היא כבר 10 שנים בלי מחזור. כל עוד היא לא טבלה פעם אחת כדי להתפטר מהטומאה, הטומאה הזאת נשארת בעד יום מותה. אף אחד לא יודע את זה, כולם בורים ועמי ארצות, וכולם עוברים איסורים הכי נוראים שיש, והעונשים האלה אין מילים שיכולות בכלל לתאר אותם בעולם הבא. איזה עונשים נוראים יש על זה. אז הנה לך דוגמה למצווה בלי מזל. לא הבנתי, אבל אישה שבעצם ב-50 ו-60 ואין לה בסדר. כל מה שהיא צריכה זה לטבול פעם אחת, זהו. עכשיו כבר לא יחזור למחזור. פעם אחת לכל החיים, זהו. ברגע שנגמר, פעם אחת היא טבלה, היא תאורה לכל החיים. כן, עכשיו, מה הסיבה לטהרת משפחה? בוא אני אסביר לך מה הסיבה. אם אדם עכשיו אוהב גלידה, מאוד אוהב גלידה. אחד אוהב סטייק, אחד גלידה, אחד ירקות, כל אחד והתאוות שלו. אם אני, עכשיו אתה תגיד לי, אני אשאל לך, מה הגלידה שאתה הכי הרבה אוהב? תגיד לי, גלידה וניל. אני אגיד לך, אין בעיה. מהיום ועל היום יום אני נותן לך קילו של גלידה וניל. יום ראשון, אתה מלקק, יום שני קצת פחות, שלישי, זה, אחרי חודש, אתה אומר, עשה טובה, תן הפסקה. לא, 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 חביבי. הסכם זה הסכם. חייב לאכול קילו גלידה וניל. יגיע מצב שאיך שתראה אותי מתקרב, תתעלף כבר. וואו. מה קרה? לפני חודש, רקעתה. עכשיו אני מגיע עם הגלידה, אתה מתעלף. בורא עולם טבע בעולם הזה, בעולם החומר, כדי ללמד אותנו שהכל זמני ושקרי, אלמא דשיקרא, כמו שהגמרא אומרת, כדי להראות לך שכל התאוות האלה הן זמניות והן חולפות בסוף מן העולם. מה שנשאר זה רק הדברים הרוחניים לעד ולעולמי עולמים.
לכן, כל התאוות, שים לב, יש להם on and off. עכשיו, ברגע שאדם חי עם אשתו יום-יום, הוא קץ בה. 6 חודשים מקסימום, כל התאווה והאהבה שהייתה לו אליה ירדה לאפס. עכשיו הוא מתחיל לחשוב איך לבגוד. מסתכל, קונה מגזינים, רואה סרטים, הולך למקומות, כל היום הראש שלו במקומות אחרים. מה גרם לזה? בגלל שהיא הייתה זולה בעיניו. הוא כל הזמן משיג אותה, והוא בעיניה, אז הם כבר נתבזו זה על זה. כי זה דרך העולם, זה לא שהם אנשים רעים. זה פשוט דרך, זה חוק בטבע. זה כמו שאדם ישתה כל היום מים, מתפוצץ לו הבטן. לכל דבר יש מגבלות. מה אומר הבורא? שמע טוב. תחיה איתה נגיד 17 ימים בחודש, 18 ימים, יבוא המחזור. בדרך כלל 5-6 ימים, אחר כך עוד 7 ימים נקיים, קצת פחות משבועיים, הפסקה, ואז זה עוד פעם 16-17 ימים ביחד, on and off. בצורה כזאת, גם אחרי 20 שנה של נישואים, כל פעם שאשתו חזרה מעמיק ואחרי 12 או 13 ימים של הפסקה, זה כאילו הכירו הלילה. זה כל הזמן מתחדש. בגלל שככה זה העולם, כמו שעכשיו אני אתן לך לאכול את הגליד השבוע, שבוע הפסקה. שבוע, אז כל החיים תאהב את זה. אבל אם תאכל את זה 6 חודשים, כבר לעולם לא תרצה להסתכל על זה, זהו. וזה מה שדופק חזק את מוסד הנישואים החילוני היום, ולכן כולם כמעט מתגרשים, ומי שלא מתגרש, הוא בוגד, או שיש לו מהצד, או שכבר עושים נישואים פתוחים, הם לא מצליחים להחזיק את מוסד הנישואים, כי זה נגד חוקי היצרן. ומי יודע יותר טוב ממנו, מה היחסים ואיך הם צריכים להיות בין זכר לנקבה. הוא ברא את הזכר בצורה מסוימת, והנקבה היא בדיוק ההשלמה שלו, וכל המערכת וכל מה שקורה, הוא יודע מה הדרך האמיתית, הוא כתב לך תורה, תורה מלשון הוראה. אתה רוצה ללכת בחוקי הפמיניזם, חוקי החברה, חוקי כל מה שממציאים היום, בבקשה. מה המחיר? זה מה שמשלמים היום את המחיר. ואני כבר לא מדבר על החינוך ילדים ועל מה שקורה אחר כך בבית והילדים רואים את הביזיונות, כי הרי מה קורה? ברגע שבעל כבר לא סובל את אשתו, אז זה כבר לא רק שהוא לא רוצה להיות איתה. גם כל מילה שהיא מוציאה זה כמו מטר שצורם לו באוזן. הוא לא יכול לשמוע אותה, הוא רואה איזה צעצוע על הרצפה, רוצה לרצוח אותה. כל דבר שהיא עושה, כל מה שהיא קנתה, הכל מפריע לו. היא עושה איזה מרק, כולם לקיקים את האצבעות, אוף, עוד פעם אמרה כזה, כמה פעמים אמרתי לך לא ככה. זה לא זה הבעיה. כל הבעיה היא זה שהוא קץ בה. ועכשיו היא רומד לא רצוי בביתו. אני אשאל לך שאלה רגע. בבקשה. אם אבא שלי עכשיו היה פה, זה מה שהוא היה שואל אותך. כן, אתה, אני רואה אתה מושפע חזק באביך. לא, לא, אני לא מושפע. דרך אגב, אני ההפך הגמור ממנו. אבל אני כאילו יודע את השאלות ככה. כן. מורלס. כן. אתה מדבר עכשיו על הבן אדם שאם היא לא הלכה למקווה, ככה קרה עם זה. אבל זה לא... בן אדם שכן היא הלכה למקווה, זה לא שזה לא נמצא שם. גם הבעיות נמצאות שם. אנחנו מדברים על הדתיים, אנחנו מדברים על מאה שערים, אנחנו מדברים על חרדים, חרדיות. יש גם שם הרבה בעיות, רק שהקהילות מאוד סגורות וזה לא יוצא לבחוץ ולא יודעים ולא זה. צדקת יפה, אמרת דבר יפה. כן, יש היום בעיה גם בעולם הדתי וגם בעולם החרדי. נכון, יש בעיות, אני האחרון שמחביא בעיות מתחת, אני אוהב לדבר על הכל, ולכן יש לי גם הרבה שהם לא סובלים אותי, בגלל שאני אומר להם את האמת בפנים, זה הורג אותם. אני אסביר לך עכשיו, קודם כל אתה חייב להסכים איתי שמבחינת אחוזים, מבחינת הגירושין ועניינים של שלום בית, אין בכלל מה להשוות. למרות זאת, אתה צודק שהאחוזי הגירושין גם בעולם החרדי עלו ב-20 שנה האחרונות, הרבה, וגם אצל החרדים יש בעיות של שלום בית, ואני אסביר לך מהם הסיבות. אחד הסיבות שהרבה מהחרדים, תקשיב טוב, הם חרדים מזויפים. הרבה מהחרדים חושבים שהחרדיות מתבטאת בזקן ובכובע. וזה טעות חמורה. החרדיות אינה מתבטאת במראה החיצוני או בזה שאתה רק שומר שבת ואוכל כשר. האדם שהוא ירא שמיים, כן, האדם שהוא ירא שמיים, תקשיב טוב, אדם שהוא ירא שמיים, אז הוא ירא שמיים בכל תחומי התורה, לא רק מה שנוח לו. עכשיו שים לב טוב, יש בעיות. החרדים אין להם מודעות עצמית לעניינים הפיזיים בחייהם. בדרך כלל כשאתה בא לבתים של חרדים, לא אכפת להם מהקירות, מהספיים מקרועה, אם יש לכלוך על הרצפה, אם המטבח קצת מיושן, לא אכפת להם. האישה רק כשהתנורים עובדים ויש להם שולחן שבת, וזה בדרך כלל, אתה רואה הבית בדרך כלל הוא מצ'וקמק, לא אכפת להם מענייני העולם הזה. אז ממילא הם לא מקפידים על בריאות. הרבה מהאנשים שלהם אוכלות ומשמינות, ואחר כך מה שקורה, הבעל מאבד את התאווה שלו, בגלל שאשתו היא לא משהו לפני 20 שנה שהוא הכיר אותה, ואחר כך היא חושבת,
מה קורה פה בעלי, משהו לא בסדר, איזה מין חרדי הוא, איזה מין דתי הוא. היא לא מבינה שיש לה מחויבויות כלפי הבעל, והוא יש לו מחויבויות כלפיה, אותו דבר הבעל. הבעל חייב להישאר בריא ורזה ולעשות כל מה שצריך ולצחצח שיניים ולא לאכול שום ולא לעשות, כי זה הדברים האלה, זה מצוות מהתורה, לא ממציא לכם דברים. אדם הוא חייב לעשות את הכל כדי שהוא לא יתגנה על אשתו, ואשתו יש לה מחויבות כל החיים שלה להיות הכי יפה שיכולה להיות בשביל בעלה. למשל, שהם לבד, יכולה להתלבש מה שהיא רוצה, שהם ליד באינטימי. אין שום בעיה, כל מה שבעל רוצה לעשות עם אשתו בחדרי חדרים מותר לו, לפי היהדות. כל השאר שבא בהמשך הדורות זה גזרות שנוספו אחר כך. מהתורה, כל מה שהם רוצים לעשות בחדרי החדרים מותר להם, הכל מן התורה. תקשיב טוב, התורה לא מתאהבת יחסי מין, להפך, הם אומרים שזה החיבור הכי מושלם בין בעל לאשתו. המצווה הראשונה ביהדות זה מצוות פרו ורבו. יש גמרות של רב חסדא שהיה מלמד את הבנות שלו איך להתנהג. הוא אומר שכל משפחה יש לה שלוש ארבע ילדים. רגע, יש מצווה, יש בתורה את רב חסדא, זה גמרות. אם זה היה מתואב, זה לא היה מופיע בתלמוד. שרב חסדא היה מלמד את הבנות שלו איך לענג את הבעלים שלהם מבחינה מינית. אבא מלמד, נותן שיעור לבנות שלו איך להיות נשים שהבעל אף פעם לא ימאס לו מהם. זה גמרות מפורשות, כי היהדות זה לא בלוף. זה הכל מה שבורא עולם אמר. והיום הנוצרים שחשבו שהם חכמים, אמרו, יחסי מין זה דבר מתואב, זה לא, זה דבר בהמי. אז יאללה, אתה רוצה להיות איש קדוש? כומר, אסור לו להתחתן. בשביל זה כולם, יש להם ילדים ועושים מה שעושים. אתה יכול לקחת גבר 60 שנה לא יגע באישה, מה אתה נורמלי? זה הרי נגד חוקי היצרן, זה לא מציאותי, אתה גומר אותו מבחינה מנטלית. לכן זה, הם עשו טעויות שהם נגד חוקי התורה, ובגלל זה הם סובלים. אבל אנחנו, החרדים האמיתיים, אלה שמלומדים, יודעים מה המחויבויות של הבעל ואשתו. לכן, אחד הדברים, החרדים לא מקפידים על עצמם. ואני יודע, הרבה ישמעו את הוידאו הזה ומכסו שאני אומר את זה, אני אומר תמיד את האמת, לטוב ולרע. אכן הם לא מקפידים על עצמם, וזה גורם למוסד הנישואים לדרדר, בגלל שחלק חזק, במיוחד בדור הזה, מה שהולך ברחובות, מה שקורה בתקשורת, ואימיילים, ופייסבוק, ומידיה, וטלוויזיות, ומסכים, ועיתונים, וכל מה שקורה, ונשים לא צנועות בכל פינה, אם לא יהיה בן הבא לאשתו את העניינים החומריים, הנישואים יתקלקלו בסוף. כי זה חלק מהנישואים, נכון? שזה לא הכל. אבל הניסויים התקלקלו, אלא הם כן, אמרתי לך, יש להם אינטרסים, כסף, ילדים, דברים כאלה, אז הם יכריחו את עצמם להיות אחד עם השני. אבל תדע לך שלפי היהדות, אם בעל או אישה חושבים על מישהו אחר בזמן שהם ביחד, זה ניאוף גמור. והילדים האלה נקראים בני תמורה, בגלל שאדם לא נמצא איפה שגופו נמצא, אדם נמצא איפה שמוחו נמצא. אדם יכול לשכב בחוף הים להשתזף, שמת לו אוזניות על הראש, והוא שומע עכשיו צריכות של אנשים באושוויץ, והוא מקבל התקף לב ומת. כותבים בתעודת פטירה, סיבת הפטירה השתזף באקפולקו בחוף הים. אבל כולם מבינים שזה לא מה שהרג אותו, זה שהוא שכב בחוף היום באקפולקו. אלא מה הרג אותו? איפה שמוחו היה. מוחו היה באושוויץ, הוא קיבל התקף לב. מוחו היה בווייטנאם או במלחמת לבנון. איפה שהמוח של האדם, שם הוא נמצא. כל העניינים המיניים זה הכל בראש. אדם יכול לקיים יחסי מין בלי בכלל לראות את האישה לידו. אנחנו רואים את זה שיש תקשורת של מיליארדים בכל העולם של כל הדברים האלה. זה הכל עניינים שבתוך המוח. כל הדמיות. אדם יכול להגיע לכל מיני חלומות שהוא ממש מבחינתו הם מציאותיים ובכלל לא היה עם אף אחד. לא הוא ולא היא. כל הדברים האלה כבר ידועים למי שחוקר את העניין הזה לשכל. לכן התורה אמרה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למה אם אתה תיתן לעיניים שלך לזנות, אי אפשר יהיה למחוק את הדברים האלה מהנשמה שלך. עכשיו, עוד תשובה אני אתן לך לגבי החרדים. הרבה חרדים נהיו יותר מדי מודרניים. מה פירוש? התחילו להביא סרטים, התחילו לתקשר באינטרנט, התחילו to chat, וכל אדם יש לו תאוות. גם החרדי הכי עדוק, תשים לפניו לאט לאט פתיונות, הוא נופל, אין כזה דבר. אז יש גמרא מפורשת אבאיה, שהיה גדול הדור, שאם תיקח את כל הרבנים בעולם ביחד, לא ישבו לו לבד. שהוא שמע ששכן ושכנה, היא רוצה טרמפ איתו. יש לו עגלה וסוס, מירושלים הם רוצים ללכת כמה מיילים, הוא אמר, לא יכול להיות בחור כזה יפה, בחורה כזו יפה, ילכו ביחד, לא היה חשמל, יחשיך, יהיו ביחד באיזה מקום, ולא יעשו עבירה, לא ייתכן. אני חייב לרוץ, נעקוב אחריהם לשמור, זקן.
אני חייב לשמור עליהם, למה? גם רווק ורווקה זה איסור קראת. כי לרווקות הן לא הולכות למקווה, הן כל הזמן נידה. כן? עכשיו, הוא התחיל לעקוב אחריהם, הגיעו לאיזה צומת דרכים, לא נגעו אחד בשני. הוא פנה ימינה, היא פנתה שמאלה, תודה רבה על הטרם, איש הלך לדרכו. נפל הרב על הבוץ והתחיל לפקוט. עבר איזה עובר אורח, פתאום הוא רואה את גדול הדור מתפלש בבוץ ובוכה. אומר לו, כבוד הרב, מה קרה? מרים אותו. מה אתה בוכה? מה קרה? נבעל. תאר לך עכשיו, אתה רואה את הרב הכי הזקן גדול בעולם, הוא באמצע איזה חורשה בבוץ בוכה. הלב שלך ירד. מרים אותו, מה קרה? אומר לו, אתה רואה את האישה הזאת שם, את הבחורה? אומר, כן, אתה רואה את הבחור? כן. אני עוקב אחריהם שעות ברגל, והם לא נגעו אחד בשני. אז התלמיד אומר לו, נו, מצוין, איזה קידוש השם. צדיקים. אומר לו, אתה לא מבין על מה אני בוכה, אתה חושב שאני בוכה עליהם? אני בוכה על עצמי. אם אני הייתי איתה כמה שעות, מזמן הייתי נופל בה. למה? הגמרא אומרת, ככל שאדם יותר גדול מחברו, כך יצרו יותר גדול. אני אסביר לך מה הנקודה. אנשים חושבים שמי שנהיה לו זקן ולמד 20 שנה תורה, אין לו תאוות נשים. הם חיים בדמיונות. אני אסביר לך את הנקודה. אדם בא למכון כושר. היום הראשון, תראה אחד כמוני, אין לי שרירים, לא מצטיין בזרועותיי. אז אני עכשיו בא למכון כושר. כמה יתנו לי להרים? 10 דקות, 5 פאונד כל יד, נכון? אחרי 5 דקות מה יקרה? שרירים יחוו, הכתפיים, הידיים. אז המאמן הוא מנוסה, יגיד לי, טוב, עכשיו מחר תבוא 5 דקות. עכשיו נגיד אני כבר 5 שנים בג'ים, הוא עדיין נותן לי 5 פאונד אחרי 5 שנים? לא, נכון? כבר נהיה 50 פאונד. כי ככה זה העולם. תאריך עכשיו אדם חזר בתשובה. עזב, הפסיק עם החברות, עם הגויות, לאט לאט הוא כבר לא הולך למועדונים שהלך, לברים, לאט לאט ניקה את האינטרנט שלו, לאט לאט הוא חוזר בתשובה, מתחיל ללמוד תורה וזה. עכשיו, איזה תאוות תביא לו? אותו דבר מה שהיה לו שהוא היה חילוני, זה כבר לא מזיז לו. הוא אומר, עלה ליגה. אז מתחילים להביא לו ניסיונות שהם בהתאם לרמתו. לכן, אם לא ייתנו לו ניסיונות, אז למה הוא חי? הרי כתוב בתורה, כי מנסה השם אתכם, זה תכלית החיים, הכל זה ניסיונות. והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. הקדוש ברוך הוא מנסה את אברהם. כך, נתתי לך בן אחרי 100 שנה, לך שחט אותו. ניסיון אדיר, לא מצייץ. לכן עד היום כולם יודעים מי זה אברהם אבינו. אז אתה רואה שהתכלית שהבורא בא ומנסה כל אחד ואחד מאיתנו. ומה כתוב בניסיונות? להטיבך באחריתך. אם תעמוד בניסיונות, אני אטיב לך בסוף. או שכתוב להטיב לך ולבניך עד עולם. שואלים הרבה חילונים, איפה כתוב בתורה שיש עולם הנצח? כל הזמן אתם אומרים עולם הנצח, פסוקים מפורשים. אם תלכו בחוקותיי, שמרתם את מצוותיי ועשיתם אותם, לא דתי בלב, במעשים, כן? ועשיתם אותם, למען ייטב לך ולבניך עד עולם. פסוק מפורש. מה זה עד עולם בעברית? לנצח, נכון? עד עולם. או להטיבך באחריתך. ביום שתמות, אחרית זה סוף חיים, אחרית דבר. ביום שאדם ימות, יטיבו לו. איפה יטיבו לו? בקבר? שהתולעים אוכלים אותו? זה הטוב שהבורא הבטיח? ודאי שלא. כן? אותו דבר היטלר. מה אתה חושב? היטלר הרג 6 מיליון, אז המוות שלו היה שירה לעצמו כדור בראש, 10 שניות של סבל ונגמר? מי הטיפש שיאמין לכזה דבר? הרי אנחנו הצדיקים, מי שנחשב צדיק, סובלים יותר מנו פי 100. אז מה? אנחנו שומרים, שבת, לא גונבים, משתדלים, לומדים, קמים בבוקר, מתפללים, לומדים תורה, נותנים כל מיני צדקה. אז אנחנו, יש לנו יותר איסורים מההיטלר המיליונר הזה שהשתחוו לו כולם. אז מה יכול, אז הוא יצא מזה ככה בלי כלום? חס וחלילה. כל האדם מקבל מה שמגיע לו. רק מה? יש בחינה כזאת שכתוב, אני אל קנה, מלשון קנאי, משלב לרשע אל פניו לעבידו. יש עכשיו אדם, 90% עבירות, 10% מצוות. אוכל מצות בפסח, לא אוכל חמץ. זה מצווה, מגיע לו על זה. מניח תפילין בבר מצווה פעם אחת, מגיע לו על זה. שם מזוזות בבית, מגיע לו. נתן צדקה לזה אני ברחוב. השתתף פעם באיזה סעודת שבת, אמר אמן על קידוש. פעמיים שלוש בחיים שלו בירך משהו. זאת אומרת, תיקח חילוני ממוצע. אין כמעט יום שהוא לא עושה איזה מצווה 2 או 10. תחבר את זה אחרי 30-40 שנה שהוא מחלל שבת וגונב ונועף ועושה כל מה שבא לו, אבל הצטברו לו כמה אלפי או כמה מאות אלפי מצוות. נכון שביחס לאחד שלומד תורה זה קמצוץ,
מי ישלם לו על המצוות האלה? הרי אין לו חלק לעולם הבא. חלל שבת אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק. הוא לא יכול להיכנס במחיצתו של הקדוש ברוך הוא, כי זה אות אי ביני וביניכם. מה אומרים? ונכרתה הנפש ההיא. מי שמחלל שבת, כתוב פסוק מפורש בתורה, 12 פעמים. ונכרתה הנפש ההיא. אז עכשיו, איפה ישלמו לו? אין לו חלק לעולם הבא. חייבים לשלם לו פה. בתים, מכוניות, נשים, כל מה שהוא חולם הוא מקבל. קונה קבוצת כדורגל, זה נותנים לו כבוד, צלמים אותו, דוגמנית, הולכת על המסלול, ככה, סלסלת בשערותיה. כל החלומות המדומים של כל אלה שחיים בעולם הזה, שחושבים אכול ושתו כי מחר נמות, הקדוש ברוך הוא חייב שלם להם. ובזה הכל נגמר. זה פסוק מפורש. משלם לרשע, רשע זה זה שלא שומע בקולי. לא רע, יכול לו טוב לב, מה זה בן אדם סוויטהארט, אבל לא שומע לחוקי התורה. משלם לרשע אל פניו להעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו להעבידו. עברית פשוטה, אני לא מאחר לרשעים, הם במקום אני משלם להם, כך, כך מרצדס, כך וילות, כך מה שאתה רוצה, אבל אתה לא תהיה במחיצתי בעולם הנצח. השכר שלך הוא זמני, כמו שהמעשים שלך הם זמניים, וברוב המקרים מקריים, ככה השכר שלך הוא זמני, אבל לצדיקים, ודאי אני מאחר את השכר לעולם הנצח, והתורה אומרת מפורש, שכר מצוות לצדיקים, באי אלמה לקה, פירוש, אין שכר מצוות לצדיקים בכלל בעולם הזה, חוץ מכמה פירורים. מה פירוש? אתה עכשיו מכרתי לך עץ טעון באלף תפוזים, מה יותר חשוב, התפוזים או העץ? העץ, נכון? כי העץ כל שנה אני ואלף. אם עכשיו אתה אומר, אני שואל אותך, מה אתה רוצה? אתה רוצה את התפוזים רק היום, או אתה רוצה את העץ? עץ ריק. עץ ככה, בחורף, אין תפוזים. נכון, עץ. זה מה שאתה אומר. אלה מצוות שעושה אותם האדם בעולם הזה, הקרן קיימת לו לעולם, אוכל מפירותיהם בעולם הזה, אוכל קצת מהפירות של המצוות שלו, והקרן קיימת לו לעולם הבא. עכשיו תשאל אותי, מה השכר בעולם הבא? אז אני אשאל אותך, אז אני אענה לך. כתוב ככה, שמה טוב, יושבים צדיקים, אתה משתף פעולה יפה, יושבים צדיקים, ושמה טוב, ואתרותיהם לראשיהם, לא יודע מה זה, אל תשאל אותי, זה שפה אלוקית, אני לא מבין מה זה, אני רק אומר לך מה כתוב, יושבים צדיקים, ועטרותיהם לראשיהם, יש להם איזה סוג של קטר, לא יודע מה זה, העטרה הזאת, ונהנים מזיו השכינה. איך אומרים, אתה יודע מה זה זיו השכינה? זאת אומרת, העונג שאין לו קץ, ויונק ישר מהבורא עולם. תאר לך איזה עונג זה. שאל אותי לפרש לך את זה במילים בעולם הזה, הגמרא אומרת, אי אפשר. זה כמו להסביר לעיוור מה זה צבע כחול. אי אפשר, לא, אין לו את זה בראש, הוא לא יבין לעולם מה זה. תגיד לו, דומה לירוק, יגיד מה זה ירוק, דומה לשמיים, מה זה שמיים, דומה לזה מרגיע, מה זה, דומה לים, מה זה ים, לא יודע כלום, הוא לא ראה בחיים צבעים. אבל שמה טוב, התורה אומרת שאם תיקח את כל התענוגות של כל האנשים, בכל הדורות בעולם הזה, ביחד, מה שאתה רוצה, אוכל, טיולים, ספורט, נשים, כסף, תכשיטים, מה שאתה רוצה, תחבר הכל, כל התענוגות של כל אדם שחי פה אי פעם. הכל ביחד, תעשה הר מכאן עד השמיים של תענוגות. אי אפשר לדמיין כמה תענוגות של כל המיליארדים של האנשים שחיו פה. זה לא ישווה לשכר של יהודי אחד צדיק בעולם הבא בשעה אחת. שעה אחת אחרי הפטירה, אחרי המשפט והכל שקובעים לאדם את מדרגתו בגן עדן. שעה ראשונה כבר, הוא כבר קיבל יותר עונג מכל האנשים שחיו פה אי פעם ביחד. איפה זה כתוב? יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. כל העולם הזה, כל החיים בעולם הזה ביחד של כולם, שעה אחת מי ששמע בקולי בעולם הנצח, כבר עדיף. אז אני עכשיו שואל אתכם, איך אומרים עם יד על הלב, מה עדיף? אכול ושתו 20-30 שנה, זה ככה, אוכל, זה עושה מה שבא לו, מחלל שבת, דיסקוטקים, סמים, כל אחד והתאוות שלו, ונגמר, בסוף כולנו מתבלים והתולעים יאכלו את כולנו, ונשאר בלי כלום, או עדיף שאדם יהיה לו מסגרת, קודם כל שתדע, אחד הטעויות הכי קשות היום בציבור החילוני,
שהם במוח שלהם, בגלל מה שכל פעם קורה בתקשורת וכו', יש להם מין סטיגמה שהם חושבים שלהיות שומר מצוות זה סבל. ואני אומר לך שזה בדיוק הפוך. בגלל שאדם יש לו משמעות בחיים, קודם כל אדם שהוא חי עם אמונה, הוא לא דואג על פרנסה, שזה עול נוראי, שאדם כל הזמן מודאג מה יהיה, יהיה לי עבודה, יהיה לי מה לאכול, איך אני אשלם, איך אני אגדל את הילדים, אז אתה מתפטר מהמשקל הזה על הכתפיים, אין לך שחרור יותר טוב מזה, זה אחד. דבר שני, אתה לא עובד בחינם, אתה יודע שכל מה שאתה עושה, אתה הרווחת עכשיו הון עתק, רק מה? זה צ'ק דחוי, אבל צ'ק ביד, אין בעיה, זה מובטח בתורה, כשמח הוא לא שקרן, הוא לא חבר כנסת. שאחרי הבחירות לא זוכר מי אתה בכלל, אלא זה הבטחה של בורא עולם, זה פסוקים מפורשים בתורה, משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי לאלף דור, כן? כתוב פסוקים מפורשים, כן? אז אתה רואה שאנחנו לא טוחנים מים. חוץ מזה, מערכת הנישואים למי שחי באמת לפי התורה, אין מה לתאר בכלל, הרבה יותר טובה, זה אחד. דבר שני, הילדים הרבה יותר מוצלחים. איפה יש יותר נרקומנים, איפה יש יותר זרוקים ברחובות, 2-3 בלילה, היא לא זוכרת עם מי הייתה אתמול בלילה בכלל. כל לילה זרוקה באיזה בר אחר. איזה ילדות אדם נורמלי רוצה? כאלה בנות? או בנות צנועות, חסודות, שגבר לא נגע בהם, יום אחד הן יוצאות, מכירות בעל, נאמנות לו כל החיים, שלהם משפחה, ילדים, איזה, כמו שהיה עם אבותינו. תשאל אדם, אדם נורמלי, תגיד לו הנה החיים שמציעים לך, זה או זה, איזה אדם נורמלי יבחר בחיים השקריים האלה, אלא כולם יודעים שזו האמת, רק לא רוצים להתאמץ עבורה. נתן לך מעשה שהיה בארץ, יש איזה חשמלאי אחד בארץ, מעשה שהיה לפני כמה שנים, החשמלאי הזה הוא נסע למלון באילת לעשות איזה פרויקט, עבודה במלון, ועכשיו שהוא במלון, העבודה התארכה, ונהיה יום שישי כבר. עכשיו הוא צריך לנסוע לתל אביב, אז הוא אמרו לו במלון, מה עכשיו תיסע כל יום שישי לתל אביב, תחזור עוד פעם יום ראשון, תשאר ניתן לך חדר במלון, ביום ראשון תגמור את העבודה, ותיסע יום ראשון בלילה הביתה. אז הוא מתקשר לאשתו, אומר לה, אכפת לך, אני אשאר פה במלון, אין טעם, אני אבוא 5 שעות הביתה, 5 שעות חזור, הלך כל היום במילא. היא אומרת, אוקיי, בסדר, אני מבינה. עכשיו הוא במלון, יום שישי בלילה. מה עושה אדם? במלון לבד, אין לו עירת שמיים, לא פוחד מן הדין כלום, חופשי. הוא עכשיו במלון, 22:00, משעמם לו. פותח את הספר של המלון, רואה רשימות, נערות ליווי. אומר, אם אני כבר לבד, אשתי לא פה, יאללה. מתקשר, עונים לו, אומרים, אני רוצה כך וכך, שולחים לו וזה. עכשיו דופקים בדלת, מעשה שהיה, תשמע טוב. הוא פותח את הדלת, הבת שלו, סטודנטית, אמורה להיות באוניברסיטה בתל אביב, היא באילת נערת ליווי, חושב שהיא באוניברסיטה. עושה אלפי שקלים בזנות. הוא פותח את הדלת, הוא רואה הבת שלו מולו, תראה מה גלגלו לו משמיים. שמע טוב, הוא פתח את הדלת, הוא ראה את הבת שלו, קיבל את שוק חייו, הוא התחיל לצרוח, להשתולל, והיא גם, התחילו שניהם לצרוח ולפקוט, מתוך הלחץ, תפס אותו הלב, קיבל את כיף לב ומת. מעשה שהיה בארץ. מת במלון, שים למה קרה. מת בחטאו. איזה בנות אנחנו רוצים? כאלה? כל שנייה, בת שנייה היום עם קוקאין, בזה, העיניים שלהם סגוגיות, כולם על כדורים, כולם לא יודעים איך קוראים להם, לא קמים, 10 בבוקר, 12, לא יכולים לנהל יום אחד נורמלי, או בנים מלומדים, בני תורה, יושבים ועומלים בתורה, דרך ארץ, יראת שמיים, יושר, אתה יודע איזה, לפעמים אני הולך למקומות, אני ממש בא לי לפקוט מתרגשות, אני רואה את הנערים והנערות בעולם החרדי, בכל המגזרים, ספרדי, אשכנזי, חסידי, כל מקום שתלך. אתה מסתכל, לפעמים אני הולך לסמינרים, אני מטייל הרבה בכל מיני מקומות בעולם. אני רואה את הבנות שמביאים לבייביסיטר, בנות 13-14, הן לא מדברות, הן לא מרימות את העיניים. איזה בושה, איזה צניעות, איזה שפה, איזה כבוד להורים. מי הם? מה אנחנו רוצים? כאלה בנות? לפעמים אני מתבייש, אני מסתכל על הערבים. אומר, הערבים הרבה יותר טובים מאיתנו. בפעמים הערבים מדברים איתי. מה, אצלכם עושים ככה? אצלנו, אחת שתעשה ככה, זה הכפר יחרב. או כל מיני כאלה דברים. אני מתבייש, אני יודע שהוא צודק. לא נעים להודות. להודות לו לשונא ישראל הזה, שהם יותר טובים מאיתנו. לאן הידרדרנו? אור לגויים אנחנו אמורים להיות. עם הספר. מי קרא לנו עם הספר? מוחמד. מוחמד קרא לנו את הכינוי עם הספר. בואו רק נסיים בכמה משפטים לסיכום ככה. תשמעו טוב. מוסד הניסויים לא יצליח לבד. חייבים להשקיע בו יום ולילה. כל הזמן מחמאות לאישה, אפילו על שטויות, שוב הערות.
כמה שאתה נותן יותר הערות, אתה קוטל יותר, אתה הורס את הכל. שום, לא אכפת לך מהצעצועים, לא אכפת לך מהבלגן, שום דבר לא לעשות ביג דיל. לא להיות קמצן, להיות וטרן בממונו, לא להשליט אימה בבית, לא להיות גנרל. אתה לא באת לעולם שישרתו אותך, כמו שהרבה חושבים. אני באתי לתת, לא באתי לקבל. ברגע שאתה בא בגישה, אני באתי לתת, כבר אין לך אכזבות. כי כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. ועכשיו תדע כלל, גם האישה הכי רעה שיש, שמטבעה רעה, ברגע שהבעל שלושה חודשים יוריד את האגו שלו, ויפסיק לצעוק, ויפסיק לבזות, ויפסיק לתת הערות, ממילא היא נכנעת בסוף. היא אומרת, כבר לא נעים, מיררתי לו את החיים, איך אומרים, קראתי אותו, כבר לא נעים, הוא כבר נהיה, הוא זה באמת אמת. ייקח לה זמן, עד שהיא תשתכנע שאתה נהיית אדם חדש. ותראה, אני אגיד לך עוד משהו, תראה, הרבה פעמים אנשים חושבים שהבעיות שלהם בבית זה מי יודע מה. בא איזה אחד לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני חייב שתסדר לי מחר גט, אני בא, אני לא יכול יותר. אומר לו, מה הסיבה? אומרת, אשתי עצלנית, לא מבשלת, לא כלום, לא, הבית בלגן, השתגעתי כבר. אני הולך לבתים של חברים, הכל מסודר. אומר לו, הרב, תבוא מחר באחד. בא הרב לאשתו, אומר, את ולגני מחר את כל הבית, תמחרי, תמחרי, שוקו, פודינג על הקירות, סעצועים, שולחנות הפוכים. שהבן אדם לא אוכל לדרוך, להיכנס בבית מרוב בלגן. אז אשתו הבינה עניין, תכה היא הפכה את כל הבית, הוא נכנס בשעה רבע לאחד, נכנס, רואה את הבית, השתגע, אומר לו, כבוד הרב, אני חוזר בי. הבין עניין. מה, אני הרב שהבית של הרב ככה, הוא לא אכפת לו, מחייך, מבסוט, אני, יש לי תלונות, אשתי גן עדן לעומתו, והכל יחסי. תן לאדם עכשיו, אדם בחיים שלו לא ראה מכונית, הוא נולד באי. יום אחד נחת איזה מטוס, ובמטוס הייתה מכונית סוסיתה, ככה, משנת 70. קושי נוסעת, ככה מקרטעת, מוציאה שם. אבל אין לאף אחד מכונית, כולם יש להם חמורים שם. והוא יש לו מכונית. מה יקרה אחרי 10 שנים, הנחת שם איזה לקסיס או BMW חדשה, שקטה, מהירה, כל מיני מערכות. הוא כבר מסוגל להסתכל על הסוסיתה? לא. עד עכשיו הוא היה מאושר שבאדם. אתה רואה שהאושר זה הכל עניין יחסי, לא סתם כתוב באיזה הוא העשיר, השמח בחלקו. לא, עולם הוא לא יהיה עשיר, גם אם יהיה לו מיליארדים, אם הוא לא יסתפק במה שיש לו ויקבל את זה בתודה מבורא עולם. לעולם. לכן זה בעיה, שאדם תמיד מסתכל על האחרים, זה גורם לו לא ליהנות ממה שיש לו. תראה, כל אדם בחיים, יש לו את האישה הכי יפה בעולם, עכשיו הוא ראה למישהו אחר גם כן יש, אם הוא לא אדם מוסרי, הוא כבר לא נהנה ממה שיש לו. בגלל שהוא כל הזמן העיניים שלו במקומות אחרים. אדם עכשיו, תן לו עכשיו איזה בית, משהו משגע, מחר יזמינו אותו לאיזה מסיבה, רואה בית פי 5 יותר יפה משלו. אשתו אומרת, לא, עשינו טעות, קנינו את הבית. הרוב העולם אומרים, הלוואי שהיה לנו בית כמה, אבל הם ראו עכשיו עוד איזה בית, רוצים כבר שמים אותו למחירה. אתה רואה שזה הכל בראש, לכן זה הכל יחסי, זה הכל שטויות, אנשים הורגים את עצמם בטיפשות שלהם. וזה מה שהתורה מלמדת, מי שלא ילמד שכתוב בתורה בחיים לא יצליח, בכלום. אתה יודע, יש אצלנו אברכים, $1,000 לחודש זה הכנסה שלהם, והרן 900. ותראה איזה עושר יש להם בבית. תבוא לשולחן שבת, תראה. ואני מכיר אנשים, הייתי בבתים של עשירי תבל. לא צוחק איתך, עשירי תבל. כל אחד מהאלה שאני מדבר איתך, מעל 10 מיליארד ומעלה. עשירי תבל, מטוסים פרטיים, איפה לא הייתי? מקומות, הגעתי למקומות, הביאו אותי לבתים של אנשים, אין גרם של עושר. עכשיו באתי, הייתי בברוקלין. עכשיו בא לי איזה מיליונר אחד. אשתו במטבח, הוא פה, התחיל לפקוט לי על כל הצרות שלו, קרא לה, חיים של תבסים, אין להם גרם של מנוחה. אל תשאל איזה צרות. ומתוך כל המעמד, אמרתי לו, יש לי עוד משהו לבשר לך. דיברתי עכשיו עם הבן שלך, ואני אומר לך, הבן שלך בסמים קשים. האשתה התחילה לפקוט, היא אומרת לו, אני אומרת לו כבר שנה, הוא לא שומע לי. הסתכלתי בפנים של ההוא כמו זוג זכוכיות, בכלל הוא לא בעולם פה. פתאום הוא גם מבין שהבן שלו עכשיו כנראה לוקח קריסטל מאט או הרואין, לא יודע בדיוק מה, לא כזה מומחה בזה, כן? אז עכשיו, אז מה יצא מכל זה? תבוא לאברך, תראה, בית. אבל מה? עושר אמיתי. שמחה, טוב לבב, לא מקנה, לא סובל.
שלכולם יהיה, זה לא ענייני. הוא לא צריך לסבול, אשתו סובלת. לא, אשתו לא סובלת, זה הכל עניין יחסי, אתה צריך להבין. אישה שהיא מחונכת על פי ערכי התורה, היא לא חומרית עד כדי כך. יש המון חרדיות. אז אמרתי לו כבר, יש חרדים שהם רק על הפוסטר נראים חרדים. הוא בא, לא אכפת לו מכלום, יודע רק לעשות ילדים. חיים, תקשיב טוב. ולא אכפת לו מכלום, ואני מכיר הרבה כך. אבל אני אגיד לך מה, תראה, קודם כל, זה שיש חרדים שלא חיים 100% לפי חוקי הספר, אתה לא צריך אותי לבשר לך את זה. לא, אבל אני חושב, כן? חושב שאנחנו בעצם למדנו פה, כן? משני הצדדים, כן? גם פה את הטוב וגם פה את הטוב וגם פה את הרע וגם פה את הרע. אתה יכול גם לראות היום זו זקנים יהודים, שאתה יודע, הם אף פעם לא היו לא בחייב של הדת ולא טבילות ולא כלום, ותראה אותם בני 70 כולים הולכים ככה והם שמחים ואושר ואושר עד, אתה מבין? טוב, אנחנו סיימנו להיום. לא, לא, רגע. מה רגע? שאלה, כן. עכשיו אני שואל אותך שאלה, סליחה. אוקיי. בכל, off the record, לילה טוב, תודה רבה.